קראתי לאחרונה על משהו מגניב ש... שלפי דעתי יהיה מאוד שימושי. מנוברס. המון אנשים רוצים, מתחננים שקרב יהיה יותר מעניין בדאנג'נס אנד דרגונס או בהרבה שיטות אחרות, ומתלוננים על זה שאין להם משהו יותר מעניין לעשות חוץ מ-Attack, you hit, damage. אז רעיון לאיך באמת לעשות מנוברס בצורה מעניינת, וזה... אתם אומרים מה אתם רוצים לעשות, אתם רוצים להעיף למישהו את החרב, לרקוד למישהו את היד, תכלס כל מה שבא לכם, ואתם מגלים התקפה, ואז אם אתם פוגעים, מי שנפגע מחליט אם הוא מעדיף לתת לכם לבצע את המנובר, או לחטוף את הנזק. לא, אני בטוח שהרבה יבחרו ב... טוב, אני לא צריך את היד הזאת גם ככה, אני בקושי להשתמש בה. זהו, אז מה שזה אומר, זה גם, אם אתם מוכנים לקבל את זה, אז גם מפצות יעשו את זה לכם. אז הטריק פה, הוא שהתוקף צריך לחשוב על מה שהוא רוצה להשיג, שהוא טוב לו, אבל יגרום למי שהותקף לחשוב האם כדאי לו לאפשר את זה במקום לקחת הנזק, או להפך. מה הבחירה המעניינת פה. וכמובן, מי שחוטף את זה, לחשוב האם הוא מעדיף לחטוף נזק או את המנובר. אוקיי, אנחנו בהחלט הולכים להשתמש בזה. זה נשמע מעניין לנו, אבל זה נשמע כמו מלא עבודה לך. לא, אני חושב שזה דווקא מאוד מאוד קל. זאת אומרת, אתם אומרים, אני רוצה כזה, מתקיף, פגעתי, ואז כזה... לא, אבל גם הכיוון השני, אתה שולט על יותר מפלצות ויותר זה. זהו, אז כנראה שמהכיוון שלי זה יגיע הרבה פחות מאשר מהכיוון שלכם, אבל נראה. אוקיי, הבנתי. זה כאילו כלל של אם אני רוצה, אם לא אני סתם עושה נזק. כן. בתור מתקיף אתה יכול להחליט אם אתה רוצה מנובר או לא, ובתור מותקף אתה מחליט אם אתה רוצה לקבל את המנובר או לא. זה הכל אופציונלי. אוקיי. אני לא יודע מה הטווח, אז אני אגיד בסדר אם אני אראה שזה משהו שנשמע לי קטעים שזה... מה זאת אומרת מה הטווח? אני לא יודע מה הרמה שאנחנו יכולים לדרוש לקחת. זה מה שיפה. מה שבא לך, אבל אם אתה דורש יותר מדי, אני אעדיף תמיד לחטוף את הנזק. נכון. אוקיי, בסדר. שוב. אז אם אתה אומר... עורף את הראש או חטף נזק, זה כמובן יהיה לחטוף את הנזק. כן. אם אתה אומר למישהו, וזה גם מאוד עוזר לי אם אתם רוצים לסיים קרב בלי להרוג אף אחד, כי אז זה כזה, אני רואה שהוא ממש כמעט נופל, אני אנסה להעיף לו את החרב מהיד, ואז כזה, 6 נזק, אוקיי, יש לו 6 hit points, אז כנראה שהוא עדיף לאבד את החרב. אתה מזכיר לי את הקונספט של cold shots. זהו, שזה סוג של cold shot, רק בלי להסתבך עם מינוסים, פלוסים, advantage, disadvantage, מה כן, מה לא, איפה, hit zone, זה פשוט מנובר פשוט. אני אגיד לך, אפשר לנסות את זה. אוקיי, מצוין. כן, נשמע לי כמו משהו לנסות. אלה, את רוצה להגיד משהו? זה נשמע לי מעניין, כאילו תמיד אפשר לבחור לא להשתמש בזה, אבל זה נותן לנו עוד אופציות. בדיוק, אוקיי. לטובת... זהו, לטובת אלם אני אגיד ש... שבוע שעבר די כולנו שכחנו שאתה לא מגיע. זה נחמד שהודעתי כמה פעמים מראש. זהו, חודש מראש, שלושה שבועות מראש, שבועיים מראש, שבוע מראש, זהו, סוג של התלוננתי על המפגש שלנו פעם הקודמת ש... שחקן לא הגיע, וחשבתי שזה מפגש קצר ופשוט, הפך להיות מפגש ממש מעניין ומורכב, והייתי צריך לראות זה מגיע, ואז מישהי, למען האמת, שאני לא כך מחבב, העירה, אם שחקן לא הגיע, אז אולי לא שווה לך להשקיע בו. אמרתי לו, לא, הוא הודיע שבועיים מראש, אנחנו פשוט כולנו שכחנו. זהו, אז בגלל שכולנו שכחנו, הגענו, ואני חשבתי... אולי נקדם משהו שאברוס רוצה, אולי נקדם את מה ש... רגנר רוצה לבנות את המכונה או whatever, ובסוף... מה זה היה? שעתיים וחצי אחר כך? סיימנו... פגש מאוד מעניין לפי דעתי. אז מי רוצה להגיד לאילם שבדרך כלל עושה לנו סיכומים? מה קרה? טוב, אני אגיד לאילם.
אני אגיד, יאללה. אברוס ודסטני דיברו והבינו שהם, המטרה שלהם קשורה, לכן צריכים להבין מה אנחנו עושים, איך אנחנו מקדמים את, את שנינו. אברוס, דסטני וסקרול החליטו שהם הולכים לנסות להשמיד את הפלאקטורי, והגיעו לשם, והיו מלא פלדינים ברמה גבוהה, והגענו לתוך החדר העמוק, בתוך איזה קומה שלישית מתחת לאדמה, והתחלנו לזרוק על זה מלא זבל על הכדור, על הקוביה הזאת, וזה לא עבד. ואז סקרולתי ל-Legend Lore, וראינו מימיק, ראסט מנסטר, בולט, דף דוג, ואתר קאפ? זה השם? כן. ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים את המפצות האלה בשביל להשמיד את הדבר הזה? כנראה. זה ההבנה שהייתה לנו. ניסינו כל מיני דברים שקשורים, כמו התקפות אסיד או דברים כאלה, זה לא עבד. והחלטנו לאסוף כסף מחבורת, מכמה גופים שאנחנו קשורים אליהם, כדי לזכור חבורת הרפתקנים חמודה, שתעשה לנו את העבודה, ושלא אנחנו נלך לצוד מימיק. כי חמישה דמויות רמה 5, רמה 12, זה לא מעניין לצוד CR 2. זהו, ואחרי שחשבתי על זה קצת, חשבתי, זה יהיה נקודה מצוינת לשלב את זה עם ה-Icepire קמפיין. יפ, אז החלטנו את זה, אנחנו צריכים ללכת לבקש, אנחנו צריכים את שיר שתבוא ותתחיל לבקש כסף מכל מיני גופים, כדי שנתחיל לארגן את הפצקנים האלה. ומה עוד? בינתיים רגנר תיקן את המכונה. ואברוס קיבל איום. אבל אברוס פרנואי תמיד, לכן הוא ישן עם כיפות מגן וכל מיני אמצעים פחות נחמדים, כי הוא פרנואיד גם ככה. כי הוא רגיל שתוקפים אותו בלילה. זה רגנר תיקן את המכונה. וסיימנו את המכונה, נכון, רגנר עבד קשה יומיים ולא היה חלק מכל השיחות, כי הוא עבד קשה יומיים. היה מאוד מתוסכל, אבל לא, שמה, אני אעבוד, אתם תעשו מה שאתם רוצים, לכו, תבלו, אני יודע, הכל בסדר. הוא ממש כיף, שתדע, רגנר. זה בדיוק כמו שכתבת לי. צריכים את עזרתך, אנחנו צריכים שתבוא למקדש של מורדים, תבקש תקציב לחבורת הרפתקנים בשביל להשמיד פלקטור. אם כבר אתם צריכים לתרום למקדש של מורדין עם כל העזרה שאני נותן לכם. כן, אבל מורדין לא רוצה לבוא לעזור להשמיד את החפץ הנורא הזה? האם זה לא רצונו של מורדין? אני לא יודע, אני שואל, אתה יודע. אני חושב, זה ברור שמורדין הוא אל הטוב, והוא בעד כל מה שטוב ונגד כל מה שרע, אבל אני חושב שזה פחות הדומיין שלו. יותר הדומיין של העשייה, של בנייה. אז הוא לא רוצה לבנות קבוצת הרפתקנים שתלך לבצע את זה? לא בונים קבוצות הרפתקנים, את לא יכולה להכניס את המילה לבנות בכל הקשר שבא לך בשביל להתאים את מה שאת רוצה לה. בטח שקבוצה בונים. It will forge their connection and make them. אוקיי. צריך לבנות קבוצה שמתאימה למשימה תמיד. מורדין, כולם יודעים שיש דרקונים עושה פורג'ינג לקשרים בין אנשים. אוקיי, אתם יודעים, אוקיי, לפני שאני חוטף עוד פסייקיק דמג', שניכם תהיו בשקט. בכל מקרה, בזמן שאתם פטפטתם, כמו שאמרתי, המכונה מוכנה, אז שיר, קשי למכונה. אוקיי. האמת שזה מאוד עוד בלילה, לא? כן, כולנו ניגשים למכונה. אתם בדיוק די, רגנר סיים עבודה על המכונה ב-17?
ואנחנו עכשיו... עכשיו לילה בעצם. אנחנו עכשיו בערב של השוונסה, כשאתם חזרה באחוזה. אז כמה לילות היינו למעלה? שניים. שניים. אוקיי, אז אני צריך לגלגל ישיר רק פעם אחת קונסטיטושן סי. האמת שאם אנחנו... לא, האמת היא שאני אטיל את זה עוד פעם, רגע, אז אני אטיל על עצמי ביום ה... ביום של ה-17 אני אטיל על עצמי עוד פעם קונטינג'נסי. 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 זה השם של הכסף. רגע, נו! אז שיר לא עשתה, אז... שיר בגדול יכולה להמציא לך. יכול להטיל זה? תודה. להטיל זה? להטיל זה. קיור רון רמה 5. קיור רון רמה 5? שנייה. כן, לתוך הטבעת הזאת. אה? לא, לא. היא נשארה ערה. אה, היא נשארה ערה. זה קונסטיטושן, כן. אה. נכון. זה במיינד. שנייה. שנייה, בוא נחשב עוד רגע. כל הסיבה שקניתי את הטבעת הזאת הייתה בשביל השילד, ובסוף אני אפילו לא משתמש בה. לא, אתה, הוא צריך להשתמש בפעם בשבוע. שור. קיור וונס אמר 5? כן. אתה לא רוצה מס קיור וונס במקום? לא. אוקיי. אז קיור וונס אמר 5, אני עכשיו מבזבז את זה עליך. מבזבז, משקיע. זה במקום שאתה תצטרך להשתמש באקשן לרפא אותו באמצע קרב, זה אוטומטי. You have no available spell slots. רגע, אנחנו... כי לא סיננתי לעצמך מנוחה. לא, כי השתמשתי בכל spell slots בשביל ה-enhance ability כדי להצליח בדבר הזה. אז אין לי קסמים, אולי כדי שנמתין עם זה יום. אוקיי, אז רק ב-18. כן, אין מה לעשות, 18, יש לנו עוד יום בעיר לבזבז. טוב, ערן, אני מניח שבימים האלה שעיר היה לה זמן פנוי לעשות דברים, כמו להמשיך לחפש את המגן? כן, אני חושב שזה היומיים שאתה יכול לשרוף על זה. תגיד, אברוס. כן. כדי שמחר לא... אני אצטרך להטיל ל-level 5 כשירון, צריך פת לך אם אני אטיל... פעמיים קיור וונס רמה שנייה ועוד קיור וונס רמה אחת? לא, אני צריך... זה קסם אחד קונטינג'נסי. מה זה קסם אחד? אני מציב תנאי בעצם, ואז הקסם מוטל. הבנתי. התנאי הוא, אני נופל לאפס, ואז מוטל קסם. הבנתי, הבנתי. טוב, בסדר, אז לי יהיה פחות קסם רמה 5 מחר, אבל... גם לי יהיה קסם רמה פחות 6 מחר, אז שתינו משלמים פה את המחיר. אתה בטוח שאתה יכול לעשות קונטינג'נסי עם לחש שמישהו אחר מטיל? לא, זה לטבעת. זה לא מטיל לטבעת. אגב, אתה יודע, רמה 5, אתה בטוח שאתה רוצה רק קיור וונס, יש הרבה דברים מעניינים ברמה 5. יש אנימייט אובג'קט, יש... מה עוד יש רמה 5 מעניין? תשמע, אכן יש דברים מעניינים ברמה 5, אבל אני חושב שאתה צריך לכבד את רצונו של אלון שאברוס לא ימות. לא, אני שואל אותו, אני לא מכבד אותו, אני מציע לו אותו, אני מבין לגמרי, אני פשוט, אני מבין. אוקיי, טוב, בסדר, כי אורון זה רמה 5. אין בעיות. בסדר. אני מעדיף ש... הוא לא ימות ברגע שאנחנו נופלים בפעם הראשונה מאיזה פיצוץ כלשהו. טוב, אז שנלך לישון ונעשה את זה מחר בערב? אוקיי. כן, אנחנו עושים את זה מחר, כן. ב-18. כן, היא צריכה לישון. היא צריכה לישון כדי שניכנס לנו לחלום, אז אי אפשר לעשות את זה מחר בבוקר. כן. למה? אני כבר לא ישנתי יומיים, זה יום שלישי שאני לא ישן, אפשר מחר בבוקר. או, אז יהיה אפשר לעשות את זה על הבוקר. טוב, מעולה, אז אנחנו נעשים, אנחנו לא צריכים שמירות בעיר, נכון? אני מציע לך לפחות לעשות איזשהו משהו שאולי ידאג שיקראו לך יותר מהר, בוא נגיד את זה ככה.
17 זה מספיק. שם בשריון חלקי. זה 20 הדיסי ליום השלישי. ללילה השלישי. זה לא, זה, יש לשיר רמה של אקזוסטשן. אברוס, אתה מצפה להתקפה? כן. אוקיי, אז הלילה אני ישן עם השריון. אם אתה ישן עם השריון, זה כתוב שהוא לא יכול, הוא לא יכול להוריד את רמת האקזוסטשן שלו באחד. כן, בדיוק. זה כל מה שזה אומר? כן. כן, זה גם מה שאני זוכר שדיברנו על זה. תן לי רגע להיזכר, sleeping in armor. Sleeping in medium or heavy armor makes it difficult to recover fully during a rest. When you finish a long rest during which you slept in medium or heavy armor, you regain only one quarter of your spent hit dice. And if you have any levels of exhaustion, the rest doesn't reduce your exhaustion levels. מעולה, אין לי hit points חסרים ואין לי exhaustion, אז I can do whatever I want. I can do whatever I want. Not whatever you want. Whatever I want. Not whatever you want. Everything you can do, I can do better. סיימנו בזה. Everything is awesome. Okay. Okay, אז long rest. רגע, אז זה שנייה רגע, אז אני ישן בשריון. יאללה, long rest? לא. לא. איך אברוס הולך לישון? אתה במיוט או שאני לא שומע אותך? בכיפה. רגע? כן. אז הוא מטיל את הכיפה סביב המיטה שלו והולך לישון. עושה 4 שעות זה, ואז ממשיך... כאילו, עושה את ה-4 שעות, ואז יוצא כאילו למקום ש... כאילו, אני מניח שהוא הולך לשבת למטה, בפאב, או באיזושהי נקודה כזה שקטה יחסית, אבל עדיין יש אנשים מסביב. או אם יש אנשים מסביב. תן לי רגע לבדוק משהו חשוב. אלא, למה את לא מביאה בונוס של פלוס 8 להצלות? פלוס 8? כן, אם היה לבונוס של פלוס 8 הייתי מצליח עם גלגול של 4 בקוביה. לא, זה לא יקרה. אבל... אני מאמין בדסטיני. שאני יכולה לעלות לפלוס 8 בקריזמה? כן, רק כמה ספרים שקיים אחד מהם מכל העולם וצריך איזה 100 שנה לקרוא אותם מחדש. ספרים וחפצים ופיטים ואפשר. אני חושב שצריך איזה שני בונס בשביל זה. אני אעבוד קשה על זה. בוא נדבר עם אורל. כן. אברוס יושב על המיטה שלו ונכנס לטרנס. ו... איך זה מרגיש לאברוס שנכנס לטרנס? כשאברוס נכנס לטרנס זה כמו... חלומות על, זה פשוט חלומות ומחשבות על, על דברים שקרו והוא עשה בחיים האלה או בחיים אחרים. אני מניח שהרבה פעמים זה חזרות ל, למה שקרה לו, אז כאילו זה המוות והדברים שהיו, אבל גם דברים טובים, כמו סתם ישיבה במקדש עם הכהנים או אחותו, או כל מיני דברים נחמדים שכן קרו. וזה כאילו פשוט, זה דומה לחלום, אבל זה יותר ויבד, כאילו זה יותר אמיתי, וגם זה גם הרגעים שלפעמים הוא עצמו לא זוכר שהוא זוכר, הוא פתאום כאילו מקבל איזה 10 דקות שהוא היה במשהו שהוא לא זכר שהוא עשה. זאת הסצנה, אתה יושב במקדש עם הכהנים? כן, מקדש עם הכהנים. אתה יושב ומתרכז וכנראה עושה מדיטציה, שפתאום אתה שומע פשוט לאוזן ימין שלך ישירות. פתח לידיים. יש הצחוק המתגלגל, הלמנה די מעצבן של ארקטוריאל אותך. ואתה מסתכל על זה ואתה רואה אותה, היא עומדת כמה מטרים מאחוריך מצד ימין, מסתכלת על הסצנה
של המקדש, ו... אז ככה מסתכלת עליך, זה אתה מגיע? היית חסות יותר טוב. כולנו יש עבר. אז... כולנו עשינו דברים. כן, הכיפה שלך זה דבר מאוד מאוד נחמד, אבל אתה לא... וככה, היא מתקרבת אליך כשהיא אומרת את זה, אתה לא יכול לברוח ממני כשאני כאן, פשוט ככה צריך פוינק פוינק על הראש. אני באמת רואה אותה בחדר? כן. במקדש. במקדש. נכון, אני לא יכול לברוח ממך שאת פה. כמובן, יש לנו הגבלות מסוימות, אני מנסה לעשות כאילו ניתן לך סתירה והיה בשביל שלה עוברת דרכך. זה לא עובד, אבל... כן, חשבתם על ההצעה שלי? אולי? כן. אנחנו מנהלים עליה דיונים, זה פשוט לא נמצא רק אצלנו, את מבינה? זה נמצא אצלה במקדש של טיר, לכן זה לא... מבינה, okay. זה לא רק אני. תודה על המידע, זה חסך לי כמה דברים. אז ככה, מסתכלת על היד שלה, שפשוט יש לה את השרוול הצהוב שלה, שפשוט קצת קרוע איפשהו באזור אמצע האמה, וכל היד שלה פשוט לבנה כמו גיר כמעט. טוב, אתם מתדיינים כבר קצת הרבה זמן. כמה זמן עברו? יומיים? שלושה? נמאס לי. טוב, אז... אני מניח שאני סוג של מזהירה אתכם כשאני אומרת את זה, אבל כנראה צפו פגיעה. שוב, אני לא יודע כמה מתי זה ייקח, אז יש לכם די זמן, אתם רוצים להחזיר את הקובייה שלי, אבל כן, רק שתדע. אוקיי. ושוב, זה לא באחריותי, זה בגופי העיר, ואת יודעת איך זה בירוקרטיה. הם מעבירים את זה כל הזמן, הם עושים זה... כן, אבל אתם נתתם להם את זה. את מאשימה את חבורת ההרפתקנים שעובדת בעיר בזה שהיא נתנה לעיר את הדברים שהיא נתנה? כן. בשביל את הבירוקרטיה, אנחנו עובדים בה. אנחנו עובדים תחת הבירוקרטיה. תמיד יש בחירה. זה לא בחירה שבלקסטאף מאיימת עליך. גלגל דספשן. אני אשלוף את ה... סטאט בלוק שלה. עם כמה שאנחנו יודעים, זה באמת אבורוס רואה את זה ככה. אבורוס רואה את זה ככה? הוא לא רואה את זה כאיום, הוא רואה את זה כסמכות עליונה שהוא נמצא תחת חסותה. אז... you're full of shit. טוב, אני קצת עסוקה כרגע, אז יום, אולי יומיים, נראה ככה התנינים יתקדמו, אבל כן, זאת אומרת, אם אתם, זאת אומרת, תחזירו את הקובייה חזרה למבוך שמצאתם אותה, או שתתרחקו מספיק כדי שאני לא יכול להגיע אליכם ככה, ודרך אגב אני יכולה להגיע לכל מקום במישור. ביי! ופשוט זה, לענן של אבק שמתפזר. כמו שראית, אני לא מהמישור הזה! היא אמרה לך רגע איפה להחביא את זה. פליימשיפט לסלסטיה. פליימשיפט לסלסטיה, תעשה פליימשיפט לסלסטיה. כן, לא פשוט נביא את זה לסלסטיה, יאללה. לטיר בעצמו. אתה יכול בבקשה לשמור את זה, אדון היקר, לטיר. ובערך שעתיים אחרי זה, אבורוס מסיים את הטרנס שלו. גאד, איך מפסיקים חלומות? זה לא חלום, אני לא חולם. גלגל ארקנה. אני... אתה מכיר לחשים שמאפשרים לאנשים לתקשר דרך חלומות, לפלוש, לשנות חלומות של אנשים אחרים? זה אמור לעבוד רק על חלומות. טכנית, אתה לא חולם. She shouldn't be able to do this. אני יודע איך חוסמים את זה? Mind blank תמיד פועל. Mind blank תמיד עובד, נכון, אבל אני צריך גישה לקסם הזה.
מה המשך של מיינד בלנק? זה שעה או משהו כזה, אני לא זוכר. שעה זה לא מס... אם זה שעה זה לא עוזר בשיט. אין ממש דרך להימנע מזה. הבנתי, גם נון-דיטקשן או דברים כאלה לא... מה אם הטבעת שגונבת לך את הנשמה כשאתה מת ומגנה לך על המוח בתגובה? אתה מדבר על רינג אוף מיינד שילדינג? כן. יש לנו כזאת, לא? לא, לא, יש כזאת לקבוצה אחרת. מה זה קבוצה אחרת? אני די בטוח שיש את זה לקבוצה אחרת שעשינו בוואן שוט שאתה הרצת בווטר דיפרן. אולי. ממה שאתה יודע על לחשים כאלו, זה בדרך כלל יש איזושהי דרך להתנגד לזה, אבל אתה אפילו לא מרגיש כשזה קורה. אבל בגלל שזאת חדירה כל כך אלימה לתוך הסייקי שלך, בדרך כלל זה ממש גורם נזק מנטלי, ולך זה לא. ושחר, ראיתי את הסקסוק שלך, אבל כאילו, הלוואי שהיא תבוא למקום הזה, הלוואי שהיא תבוא למקדש של טיר. שחר, 24 שעות, מיינד בלנק. אז זה כן יכול לעזור. אוקיי. רק כמה מגילות סקנה. כמות ה-NPCs שיקפצו עליה, כולל אנחנו? אל תשכח, מדובר בפלדינים נגד אלמת. כן. גם 20 פלדינים רמה אחת יעשו מלא, יכולים להרוס דיץ' אם תוקפים בו זמנית. רמה 2. עדיין עדיף שהיא לא תדע איפה זה לדעתי, אבל אוקיי. בסדר, פשוט תעשה פליין שיפט לסלסטיה, תבקש מהקולט לדבר עם טיר שיחסן את זה. האמת היא שיש לנו, אפשר לנסות שיחה עם סלסטיה ולהעביר את הדבר הזה למקום אחר בינתיים. אם יש לנו מספיק זהב, אז כן, אפשר לעשות סמן סלסטיאל ו... לראות אם אפשר לסחור. תחשוב, אם אתה מזמן סלסטיאל של אל שהוא נגד על מתים, כמו לדוגמה, רייבן קווין, הם די יכולים, כתוב שהם הסכימו לעזור לך בלי תשלום אם זה עולה על המטרות שלהם. טוב, אבל בכל מקרה אנחנו צריכים לסחור את חבורת הרפתקנים, לעזור לשיר, ואנחנו צריכים להיות מוכנים להתקפה עלינו. כאילו, שימו לב ללחשים שלכם במהלך היום, כי היא מוצאת אותנו בלילה. מוצאת אותי בלילה לפחות. רק שאלה קטנה, כמה לדעתכם חשוב שלשיר יש רמה של אקזוסטשן בשביל הדבר הזה? בשביל קרבות לא רלוונטי. לא רלוונטי, יופי, תישאר עם זה, יאללה. אפשר להמשיך. טוב, אז יאללה, בואו נלך ל... בוא נלך למכונה ונסיים עם שיר. To the machine! To the machine! אז רגע, בבוקר, כמובן שרגנר יעשה את הדברים הרגילים. סתם מסקרנות, סאם לא מסוגל להיכנס בדלת לאחוזה, וכנראה שהאחוזה שבנויה ברובה מעץ לא תחזיק אותו. מה אתם אומרים לו לעשות? לא אמרנו שאברוס או רגנר יגיד לסיים לשבור את הדלת ויטיל על זה את הלחש של רמה 5 שבונה? כן, עשינו שיחה, הם השתמשו בלחש שבונה דברים מחומרי יסוד, איך קוראים לזה, נו? זה הדיוויניטי... לא, למה רמה 5? השני? זה מלחש של 4. 4? כן, שכחתי את קוראים לו. רמה 4 של פורג'? קריאייט? אני אגיד לכם. זה פורג' קלריק always prepared. שנייה, אני מחפש. פאבריקייט. פאבריקייט. כן, יש לשניהם את הלחש, אחד הם יכול באחד הם להכין את זה, שוברים את הדלת, בונים דלת חדשה.
אז כשאתם אומרים לו את זה, זה אתם בטוחים? כי זאת אומרת, אתה רואה שהוא ככה עושה, זה הגודל שלו, זה בערך הגודל של הדלת. הוא, אתה יודע, אני חושב שאני אוריד חצי מהקיר. פשוט תשאל, תישאר שם קצת זמן, והכל בסדר, אל תדאג. אתה מעדיף להישאר במרוך? לא, אבל הוא ככה מסתכל רגע הצידה, גם בערב, כשאנשים ככה מסתובבים, מסתכלים על קונסטרקט בגובה של 3 ומשהו מטר. רגע, אבל אנחנו יכולים לבנות את הדלת מחדש. העניין הוא, תגיד, המרתף שיש לאחוזה, אין לו עוד כניסה אולי? לא. במקום אחר? יש לו כניסה אחת. אולי ניצור לו אחת. אולי ניצור לו אחת, כן. זה מה שאני חושב, לראות אם אפשר... סם נכנס לפורטבול הול, נכון? בעצם לא. הוא יכול להיכנס לפורטבול הול. אבל יש שם את הדברים שלו. הנה רוקנים אותו, הנה רוקנים את הפורטבול הול. כן, זהו. זהו, זה צריך לרוקן את זה. זהו, למען האמת, הוא יכול להיכנס לפורטבול הול איכשהו, זה פשוט, it will be squeezing כמו אתלט אולימפי, ושום דבר, והוא ממלא את החור. זה גם דרך להכניס אותו. כן, זה טוב אם צריך להשתגר איתו, לשגר אותו לאנשהו. אבל זה לא יכול להיות פתרון קבוע, מה אם הוא ירצה למלא דברים כשהוא בתוך המרתף ולהוציא אותם החוצה? מה שאפשר אז לעשות זה לחפור בור ולבנות כניסה חדשה למרתף. שקט עם הפתרונות ההגיוניים, יואל. עזרא אומר... לארג'דוס. כן, עזרא מציע הצעות. אבל זה רק דקה. הוא איזה טוב, הוא לא איזה... דקה בשביל להכניס אותו. כן, זה... רגע, איזה נחשים אתה יכול ללמוד, סם? לא יודע, בינתיים אתם מראים לי כל מיני דברים, אז אני לומד את זה. יש לך אתה רוצה שאני אראה לך עם לארג' רדוס ואז תוכל להקטין את עצמך לנוחות יותר? אם אתה עושה את זה רק פעם אחת זה לא מספיק, אני צריך לראות את זה בפעולה. אני יכול להטיל את זה כל יום במשך היומיים הקרובים ואז תראה את זה. אוקיי. אני אכין ביומיים האלה עם לארג' רדוס ואז אני אראה לו כל יום בבוקר. הנה, קטן. תן לי לראות. פילטר. ואז... איך אתה מדגים לו את זה? לא. זה נורא קל. אני בא לשיר. וכזה, אתה זוכר ששיר הייתה גדולה? אז הנה תוצאה הפוכה. מפחד שיר לסמול קריצ'ר. יש לי דברים לחפש היום, למה אתה עושה את זה? זה רק דקה, שיר. אוף, בסדר. אז כן, מסתכל על זה, מגניב. ואחרי כמה פעמים שאתה מעולל את זה לחברים שלא עשו דבר... הנה, רגנאוט! אז... אני כזה עושה לרגנאוט. באיזשהו שלב כנראה. זה הכל הדגמה לקסם. אז בערב של היום השני הוא כזה... אז להיכנס שם. אוקיי, תראה לי איך אתה עושה את זה עוד פעם אחת? שור. אתה רואה אותו עוקב ספציפית אחרי התנועות שלך וכל זה, ולבסוף הוא... הדבר הזה עובד באמת? שאלה טובה. כן, הוא גם כזה, אתם רואים פשוט אנרגיות עולות לו בידיים והוא כזה עושה רגע את התנועות ותופס את עצמו מן כזה, תופס את עצמו כזה ואתה רואה אותו כזה קטן לגודל של בערך רגדר כזה אוו! I'm tiny! Nice! היי, אני לא טייני. רגנר, השם של הגדר שלך זה גמד. זה לא... אתם היצורים הלא גמדים פירשתם גמד בתור נמוך
ואז אתם חושבים שזה הסטנדרט למילה. אם לא שמת לב לזה. איך אתם קוראים לעצמכם בגמדית? That's a very interesting point. Yeah, yeah. אני אומר לך איך אומרים גמד בגמדית, וזה לא אומר לך כלום, כי אתה כנראה לא יודע גמדית. רגנר, מה התרגום המילולי של זה? אין לזה תרגום מילולי, זה פשוט שם. אני מכיר לעצמי טאנג, רק בשביל להבין את המילה, ואז הוא אומר לי גמדית, אז אני כזה, אבל זה גמד, זה גמד! אני לאחרונה ראיתי טיעון מעניין של, אם יש לנו Universal Translator, איפה הוא מתחיל ואיפה הוא עוצר? כי יש המון המון מקומות, אפילו באנגליה ובאירלנד שכזה, אם הם תרגמים את כל המילה, זה כזה, זה נהר נהר, וזה אגם אגם. זה פשוט מאוד, מילה אחת הופכת לפסקה. אם אתה אפשר תגיד לחייזר, אם מתרגם אוניברסלי, שיש על כדור הארץ מדבריות גדולות, את הסהרה דזרט והגובי דזרט, וכזה, ואז פשוט תגיד לך, כרגע אמרת מדבר 4 פעמים. מדבר. לפעמים מילים דורשות פסקה כדי להסביר את זה בשפה אחרת. כן. רגע אחרי זה סיים כזה, שוב. או. נדע. שי. אז מדברים לו שיתפוס את המרטף. כן, זה יהיה לך הכי נוח, כי גם ככה מעבירים שם חביות גדולות ודברים כבדים. כן, אתם, אם מישהו מלווה אותו, אז הוא נכנס פנימה ומנסה למצוא איזשהו מקום נוח בין החביות ומתיישב וכזה שוב, ואתם רואים שבאמת הוא תופס כשהוא יושב, הוא תופס כמעט את כל הקיר הרחוק והראש שלו מגיע לתקרה. אם אתה צריך משהו, אל תשכח לבקש. אוקיי. תראי את הדור הגרד שלי שהיה הופך ליוג'. אני יכולה גם לתת לך קצת ספרים, יש הרבה בחדר של אברוס. או, כן! יופי. האמת שאני כנראה צריך להתחיל לגלגל גם ספרים, אז אני אדבר איתך בסוף המפגש, רן. יפ. כי אני צריך את, אני רוצה למצוא את הנן דטקשן כדי שתעזוב אותי בשקט. אבל אתה לא יכול למצוא את הנן דטקשן, בגלל זה נן דטקשן. זה בסדר. נכון. נכנסתי לרקורסיה! אוי ואבוי. אני מצאתי הסדר על איך שיר לפעמים מגלגל את 20 TV בנולדג'. היא פשוט קורץ בלילות שנשארת לרס ספרים רנדומליים מהחדר של אברוס. כן, ואז היא זוכרת עובדות הקריות. זה חלוטין הגיוני. שאברוס כזה באיזשהו שלב קם, הוא רואה את שיר וכזה, זה עוד אחד מהלילות האלה. כן, מה אתה אומר? אני אקח את הספר הזה או הזה? אחד על פטריות, השני על שדים. ספר על... על שדים שהם למעשה שדי פטריות. על נער הסטיקס, אולי תמצאי על משהו מעניין. אוקיי, יש לו ככה, זה שתולכת. אוקיי, איך מתקדם החיפוש אחר חפץ? זה נמצא על 45 מתוך 180. זה הרינג אוף ספל סטורינג. לא, הרינג אוף ספל סטורינג כבר מצאנו. זה השילד פלוס 2. פשוט רואה פה את, את הנוט של הבייסר. אני לא יודע, הם מופיעים ונעלמים לי, אז אני מנהל את זה בטמפ נוטס, שמצאים תחת שלי. רגע, את האמילט אוף דיוושן פלוס 2 מצאנו או לא? את זה אני לא זוכר. כן. האמילט אוף דיוושן? כן, אני חושב שכן. אז אני מוריד את זה מפה כי זה שכחתי להתקן. הנה. זהו, זה מה שנשאר. בבוקר של ה-18 אתם מגיעים למקדש של גונד, ורגנר יכול להראות לכם איפה הוא עבד, שזה תכלס סוג של מחסן ישן שפינו לכם קצת כדי שתוכלו לעבוד. עדיין יש כל מיני תשמישים וחפצי תחזוקה. זה מאוד חשוב, תסלחו לי רגע. טוב. אז רגע, מה עשית פה בכלל? אני לא מבינה כלום, אז תנסה להסביר את זה בצורה פשוטה. אני
קנתי את המכונה. זה פחות או יותר מה שעשיתי. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים, לא כי אני לא חושב שלא תבינו, פשוט... רגע. גלגלו אינסייט, אם אתם רוצים. נגלגל לך אינסייט? אוקיי. הנה בוא נגלגל... רגע, אנחנו לא רואים את האינסייט שלנו. כן. אז אתם מגיעים לשם, ובאמצע המחסן הזה עומד משהו שנראה כמו Elder Thing, למי שמכיר את הרפרנסים, ואם לא, זה פשוט צילינדר זוויתי, שיש לו כל מיני זרועות שיוצאים ממנו, יוצאות ממנו, ובסוף כל זרוע, סליחה, בסוף כל זרוע יש כמה, יש לה סוג של suction cup, יוצא אבל באמת על איזשהו בסיס יותר יציב מאשר הצילינדר הצר הזה, והצילינדר הזה עצמו פתוח ואתם רואים בפנים יש תושבת, כל מיני קבלים וצינורות חוברים סביב זה, אבל בפנים יש מין תושבת כזאת שמחכה למשהו. משהו קטן, סורי, רגע, משהו קטן. יום לפני, אחרי החלום, אני אשלח הודעה לבלק סטאף, ואני אשלח הודעה לסילבר הנד. את אותה הודעה שאני ממשיך לקבל איומים מהליצ'ית, ואני מאוד מפחד שבחלומות, ואני מפחד שהיא נכנסה לי לראש, ואולי תגלה איפה ה... זה שלה. אז... כאילו, תהיו מודעים שיכולה להיות התקפה בימים הקרובים על המקדש של טיר. האם אתה שולח את זה לבלקסטף קודם, או לסילבר הנד קודם? בלקסטף קודם. אתה יכול לשמוע את ההנחה הכבדה בקול של בלקסטף כשהיא משדרת לך חזרה את התשובה. רגע, אמרת להם, אמרת איפה זה? מה? האם אמרת בהודעה איפה זה? כי חוץ מכם וכמה כהנים במגרש של טיר אחד יודע. אני אומר לה, לא, אמרנו לבלקסטף איפה אנחנו הולכים לשים את זה. בלקסטף יודעת. אוקיי. אז בלקסטף אני אגיד, לא, אני אגיד בכל מקרה, אני אגיד שזה במקדש של טיר, שיש תחת השמירה שלו, והכהנים, וכאילו ש... אני מאוד חושש וסיכוי מאוד טוב להתקפות על הדבר הזה ביומים הקרובים. אז מה שבלקסט מחזירה לך זה, יש לי מספיק עניינים להתעסק איתם, הפלדינים של טיר יודעים את העבודה שלהם כמו שצריך, אבל אני אשים עין. וכשאתה שולח את זה לס... מה המשפט האחרון? ואני אשים עין. נהדר, זה מה שאני רוצה. וכשאתה שולח את זה לסילבר הנד, אז היא תכנס מחזירה לך, אני עסוקה בשביל זה של בלקסטאפ. טוב, בכל מקרה שתהיה מודעת, כי אם יתקפו את המקדש והיא לא תעשה גינוי, אז לא רוצה להיכנס לפוליטיקה פה, אבל... אנחנו רוצים במקרה אז להשאיל, אם אתה מספר גם לנו את זה, אתה מספר לנו את זה? אנחנו רוצים אז להשאיל אולי את החומרים בשביל להטיל את הלחש של הכהנים שמונע כניסה של יצורים כאלה לשם, למקדש? שוב, אין לי בעיה לממן. כן, בוא נשאיל להם חומרים להטלת forbiddens. זה לא consume וזה ritual, וכבר הטילו שלנו לחשים רמה 6, הם יכולים להטיל את זה לעצמם. אז אני מוריד בינתיים 1,000 זהב מהזה שלנו כשאנחנו משאילים עליהם חומרים. How do you go about this? דסטיני, תסבירי להם. להגיד להם, אנחנו מביאים לכם כסף כדי שתטילו לחש, כי יש מצב שמישהי תגלה איפה זה נמצא ותגיע? הליצ'ית כנראה תגיע, אז תסבירי להם שזה חומרים להטלת פורבידנס, שהם יכולו להגן על האזור יותר טוב אקסטרה, אם רוצים.
אוקיי, אנחנו מודים לכם שלקחתם אחריות להגן על חפץ כה חשוב, אבל אנחנו גם לוקחים אחריות להגן עליכם ועל המקום. אז הנה תקציב כדי להטיל לחש שימנע מהליצ'ית להגיע, במידה והיא תגלה את זה בגדלנו. אני מניח שאתם רואים את זה לאליסרה, שהיא מחייכת אליכם כאילו אתם ילדים חמודים שבדיוק גיליתם משהו שברור לכולם. והיא מצביעה, ופחות או יותר רק בחדר שבו אתם נמצאים, היא מצביעה לארבע פינות, בכל פינה יש מיכל כזה שנראה כמו קוף שמונה, תלוי מהפינה, מכיל אבקה אדומה. והיא אומרת, כן, אנחנו, חלק מתפקידנו זה לשמור, ואנחנו מיומנים באיך לעשות את זה. Not the first rodeo. וגם כשמצביעה על זה, אז אלו גם לגיבוי מקרה וצריך להחזיר את זה מהר אם משהו שובר את זה. מצוין, טוב לדעת שהטבעה בידיים טובות. אני לוקח את הכסף איתי חזר. אני לא מודיע לשם, סתם, אני מחזירה לכם. אני מחזירה את זה לבנק המשותף. אז רגנר, איך זה עובד? מה אנחנו עושים? רוצה חומרים להטלת פורבידנס לשמור אצל רגנר, כן יהיה לנו נחמד. אם אתה רוצה להוסיף לרגנר. בסדר, נשאיר את נחשוב על זה אחר כך. רגנר, תחזיר תשובה. ותחזיר תשובה גם למה אנחנו עושים את זה. כן רגנר, אנחנו אחריך. מה עושים עכשיו? שור. איפה אתה? אוקיי, אז אני לוקח אתכם ל... אנחנו באמת כבר שם, לא? כן. כן, אוקיי, אז פשוט לוקח אתכם למכונה. אוקיי, אז שיר, את יושבת כאן. ערן, תיארת לנו איך המכונה נראית, נכון? כן, רגנר אומר לך לשבת פה על איזשהו כיסא עץ ישן שכנראה בקושי מחזיק את המשקל שלך ואת של רגנר לא. והוא פשוט מביא לך את אחת הזרועות מעל הראש וכזה פלונק על הראש, זה פשוט כמו כיפה גדולה מכסה את הראש. אוקיי, ועכשיו שיר, רגנר מחזיק בידית. זה, אתם, אני ממקים אתכם כאן, עכשיו שיר, אני מחזיק בידית. זה לא יכאב בכלל, לי, ואני מוריד את הידית. צריך לומר לאחד מהכהנים, ליאור. הוא מוריד את הידית, ויש כזה קול של שקלונק, ו... חוץ מזה, דבר לא קורה, ואז סיימן כזה נוקש לו על לרגנר על הכתף הזה, טינק טינק טינק, ומצביע על הפנוכו של המכונה. צריך משהו כדי להפעיל את זה. אני יודע את זה, זה היה רק הרצת מבחן. כמובן שידעתי את זה. ואני שיחקתי את התפקיד שלי בצורה נפלאה. אבל באמת נגיד לאחד מהכוהנים פה, הם כנראה ירצו לראות את המכונה פועלת. שור. האמת, הכהנים כאן נראה, הם כהנים שיודעים להטיל קסמים, אפילו רמה אחת? יש כמה כאלו. שור, אז אני אפנה לאחד מהכהנים. אכפת לך להטיל כמה קסמים במעגל הנמוך, מעגל אחד לזה, ואני מביא לו בעצם את האבן. שלקחת מהדבורה. כן. לאיזו מטרה? לגרש איזשהו דיבוק שיש כאן לשיר המסכנה. אני לא מגרש שדים מקצועי, זה לא בדיוק העבודה שלי, אני יכול... לא, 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 אנחנו נעשה את הגירוש. אנחנו לא צריכים שאתה תטיל את הקסם לאבן, אנחנו... כל קסם רמה אחת לתוך האבן, מהמעגל הראשון, אנחנו נדאג לשאר. אני משתמש בזה כדי לרפא את החולים, אז... שיר היא חולה, אפשר להגיד, זה משהו שפוצע ופוגע לה בבריאות, אז זה למעשה יהיה לרפא. חולה בלי קשר, המחלה הנוראית שיש לו. רגנר, הלחשים שלי לא יפעלו? הלחשים שלך יפעלו, אבל אני... זה בסדר, אני אשתמש בשלי, והוא יבוא ויראה, כי זה המכונה שלהם, וכנראה הוא רוצה לראות כשהיא פועלת. זה יכול להיות מעניין, זאת אומרת, שמעתי אנשים מדברים על מה שאתם עושים פה. אתה בהחלט יכול לצפות, זה לא סוד, מה שאנחנו עושים. אנחנו הולכים לקרוא... ואם נמות, אנחנו צריכים מישהו שיחזיר אותנו.
אנחנו צריכים לנצח עוני שהרגתי לבד לפני הרבה זמן. אז זה כזה, הפרצוף שלה כזה מיד נהיה. הוא לא יהיה פה, נכון? לא, כאן. לא, יש דברים נוגעים יותר שרודפים אחרינו. הוא הבעיות הקטנות שלך. אולי עדיף שאני לא יהיה בחדר כשאתם עושים את זה? אבל עוני נמצא רק בחלומות שלי. אתה אומר שהוא יכול לברוח מהחלום לחדר? אני לא יודע. אתה לא רוצה אז לראות כדי שתוכל להודיע לכל המקדש להתפנות אם זה יקרה? מה הסיכוי לביטור עברים בלתי צפוי? 70-50. שזה פעם ראשונה שאני מפעיל את המכונה הזאת, אני לא יכול להיות בטוח מה יכול לקרות, אבל אני די בטוח שזה לא אמור לקרות, אם זה עוזר. אין לך רישומים של מה שקרה פה בעבר כדי לדעת? אתה לא רוצה להיות הראשון? אתה לא רוצה להתפרסם בתחום שלך, בעניין הזה? הדבר הזה הוא לפני זמני. נו, אתה לא, אתה תחשוב איזה חוקר גדול אתה תהיה, אנשים יקראו את הכתבים שלך עוד חודשים, עוד שנים רבות קדימה. עוד חודשים? חודשים שלמים קדימה. עוד ימים שלמים אנשים ידברו עליך. אבל בכל מקרה תחשוב על זה, תוכל לראות איך זה פועל. תוכל אתה גם להשתמש במכונה הזו לטובת כל האנשים שיגיעו לפה, אם תבין איך זה פועל, ותוכל ללמוד עליה יותר. אנחנו הנסיינים, אנחנו בפנים, אתה לא. אני יכול, דרך אגב, אני יכול להטיל לחשים כשאתם צריכים, פשוט אנחנו נצטרך תרומה סמלית למקדש, כמובן. אבל אם לא, והוא מפשפש קצת בגלימות שלו ושולף איזה נייר אחד וגיר של פחם, גוש פחם, לוקח כמה צעדים לאחור כך שעומד בכניסה, אני אסתכל מכאן. אוקיי. טוב, שירת, את מתינה את זה ו... כן, אז רגנר, כמה רמות של האחש? אוקיי, אני קודם כל לא להטיל את זה מרמה גבוהה. זה יפוצץ את האבן. אז רמה אחת, אפשר לנסות להתחיל בזהירות ולראות איפה הגבול. בינתיים אני יודע שאחד זה יכול לספוג, אבל אני לא בטוח איפה עדיין, לא מצאנו את ה... קפסיטי. אוקיי. ניסית למצוא אריה במדבר? אני... ברור, אני חתכתי חצי וראיתי איפה הוא לא, ואז המשכתי ככה עד שמצאתי אותו. מה זה? זה שאלות של כהנים בדרגה 3. תן לי רגע לבדוק משהו בלי להגיד לכם מה אני בודק. אז אתה אומר רק רמה אחת. זה תתחיל עם מקסמים של רמה אחת ונראה כמה... אולי או קסם אחד של רמה שתיים, אבל משהו נמוך, צריך להיזהר. אוקיי, יש... זה משנה איזה סוג קסם אני שמה? אני אז הטלתי קיור וונס, אבל אני לא בטוח שזה משנה. אוקיי, אז בוא, אני הייתי לחש הגנתי ולא לחש קטלני. שנייה לפני שאתה עושה את זה. איפה הם מדברים פה? אוגה. על ספל פוינטס. איפה? DMG, וריאנט, קלאס וריאנט. וריאנט? דסטיני, מה את חושבת על... זה תחת הדים... ההתקפה. זה צ'אפטר 9 ב-DMG. כן, זה מה שחשבתי. תחת מודף... תחת... Creating New Character Option, תחת Modifying a Class, וזה הסוף. וואו, זה מקום לדחוף את זה. כן. זה נמצא בשום מקום. אז... אתה יכול פשוט להגיד לי כמה ספל פוינטס אתה זורק פנימה? אוקיי, נתחיל מלחש רמה אחת, נתחיל משתיים, שיר תטיל לזה פשוט שילד. אז שיר מטיל הלחש לתוך האבן, הוא אפילו לא מתממש. רק ברגע שהיא מתחילה אפשר לראות את האנרגיה קצת נשאבת ממנה לתוך האבן, האבן הזאת דרך אגב היא גביש צילינדרי כזה קטן, אולי 2-3 סנטימטר. אני חושב שאתם יודעים שהוא לקח את זה מאחד מהצרעות שהוא פירק. וקודם הוא היה עמום כזה עם צבע טורקיז חלש דהוי, ואחרי הלחש הזה יש ניצוץ קטן במרכז שלו. אוקיי,
אפשר לנסות עוד רמה אחת, אני חושב. טוב, שיער את הטיל עכשיו ארמור הפגטיס לבפנים ברמה אחת, שזה עוד... אז גם זה פשוט נשאר לתוך הגביש והאור הקטן נהיה קצת חזק יותר, מוכפל אולי בגודל, הוא עדיין נראה יחסית קטן בתוך הגביש. הייתי אומר רמה 2. עוד אחד רמה 2? נראה לי עוד אחד רמה 2. טוב, שאיר את הטיל לבפנים דארקנס פשוט. עם הלחש הזה באמת האורק מתחיל למלא כמעט לגמרי את הגביש, הוא מקרין, מנצנץ ומקרין על הידיים של רגנר וקצת על מסביב. אוקיי, אני מאמין שזה מספיק. אתה בטוח שזה יספיק ל... זאת אומרת, כמה זמן אתם מתכוונים להיות בפנים? רגנר, אתה רוצה אולי להביא אסתכל? יכול להיות להטיל לחשים, נכון? אז אם אתה רואה שזה ריק, אתה יכול למלא לנו את הגביש. אני אשלם לך כמובן על כל לחש שתטיל. לא, אני מדבר ל... לא צריך לשלם לו. למקדש. לא, לא, זה לא צריך לשלם לו. זה סם. זה סם. סם אתה אומר. אוקיי, אתה אומר לך כן. כן, אני מניח שאני יכול. אתה לא חולם, אתה לא יכול להיכנס איתנו לחזה, נראה לי. לא, אני לא חושב שאני יכול, הדבר הזה או כזה. אתה רואה שהוא מנסה לתפוס את אחד הזרועות ולקרב זה לראש שלו, והכיפה בקושי מכסה לו עין. אולי תנסה לשים את הכיפה על הקריסטל שלך? השיר אומרת את זה בטלפתיה כדי שלא ישמעו שיש לו קריסטל. הוא כלול בטלפתיה? כן. הוא בטלפתיה, כן. אז אתם רואים את הרגע חושב על זה, והוא... כשהוא שומע את זה בטלפתיה הוא אומר, למה אמרת את זה בשקט? כדי שלא ידעו שיש לך קריסטל באמצע שמפעיל אותך, כדי שלא יגנבו אותו? אבל אם אני אמור לשים את זה על הקריסטל, אז יראו אותו. אז ננסה את זה בפעם אחרת. אוקיי. רגנר, אם אנחנו רוצים יותר אנרגיה, לא עדיף להשתמש בקריסטל שלקחנו מהמבצר הענק? שתק שנלחמנו בו? הקריסטל השני שלקחנו הוא יותר גדול, לא? תזכיר לי. יכול להיות מבצר ענק שנלחמנו בו? תקלנו אותו בבוט, ואז גרמנו לו להתקשפות לזוז, ואת לאט הורדנו אותו. והכל, אתה זוכר? כן. בקומה 7? זה היה... בקומה של סם. כן, בקומה של סם. כן, היה את הדבר הזה שהיה כמו טנק? פינה ימנית עליונה במפה. כן, הרומפר סטמפר. כן, זה. יותר קל לחשוב על זה בתור מבצר עם תותחים. זהו, אתה אומר מבצר, אני חושב, הטירה בקומה 7. כן, בגלל זה אמרתי טעם. אז לקחנו משם גם את הקריסטל. אז שיר את רגנר, אני לא יודע שיש בקריסטל הזה שיכול להחזיק יותר. איפה הוא? אצלנו. איפה הוא? אני מניח שאיפה שהוא באחוזה. שמנו אותו. רגע, שנייה אחת. רגנר מצולל לתוך הבור. שמנו אותו בבור. הקריסטל הזה יותר גדול אני מניח, לא? אירן? שנייה, תן לי לראות מה יש לכם בבור. לא כתבנו את זה. כנראה זה לא בבור אלא באחוזה ובגלל זה. כן, אבל אפשר רגע ללכת לאחוזה. אבל אפשר להביא אותו זריז, כן. כן, יכולים לעשות פנייה לאחוזה ולחזור. כן, זה משהו ש... אתם יודעים מה? תבחרו אלם או שחר שתגלגלו לוק סייב. שור. שחר, לך יש יותר מזל ממני. אוקיי, אז די 100, נכון? די 20. אותו דבר כמו די 100. 8, ניצחתי. אתה חופר אחריו בבור, והוא לא שם. אבל ריצה מהירה חזרה לאחוזה. אתה מוצא אותו, כנראה שמתם אותו באמבטיה, למרות שאתם מחביאים דברים. ואתה, כשאתה מרים אותו, הוא די כמו תינוק בשבילך, הוא כזה גדול. הוא לא אטום לחלוטין, עדיין יש בו קצת אנרגיה, כי זה לא שחיסלתם אותו, אברי פשוט שלפה אותו
בזמן אמת. אז עדיין יש בו כוח. אוקיי. אבל כשאתה מביא אותו חזרה, רגע ככה נכנס עם הדבר העצום הזה, אתה מנסה לראות אם הוא יכול להיכנס למכונה, הוא גדול מדי. בכמעט חצי מטר. מוזר. זה לא חומר קסום, הקריסטל? הקריסטל לא קסום, אפשר לעשות לו לארג'ין רדיוס, אם לזה אתה חותר. או פאבריקט ולהתאים את זה. אבל רגע, אתם צריכים ידע באיך להכין כאלה בשביל להשתמש על זה בפאבריקט. כי זה לא דבר פשוט. הבנתי. לא, אבל זה פשוט קריסטל, זה לא להכין, זה פשוט לעשות את זה בצורה מסוימת. אני מסתכל על ערן, אני מסתכל במכונה הזאת, אני מניח שיש לה תא ריק שאפשר להכניס לו את הפאוור קריסטל. כן. באיזה גודל הוא בדיוק? כאילו אמרת שזה חצי מטר גדול, והדבורה הוא מה, הוא יותר קטן? זה שלקחת מהצירה המופפת הוא בערך כזה גודל, הוא כמה סנטימטרים. מה שהמכונה אמורה לקבל הוא סדר גודל של חצי מטר, משהו כזה. ומה ששלפתם מהמצודה המהלכת זה כמעט בגודל שלך. אוקיי, שאלה. האם אני יכול לסדר את המכונה ככה שהיא תדע לקבל משהו יותר גדול? אתה יכול לנסות לעקוף את המגעים? לאלתר איזשהו חיבור אחר? לחבר קבלים, אתה יודע, או משהו כזה. כן, לאלתר איזשהו חיבור אחר, או תכלס לבנות אותה מחדש, כי ככה היא נבנתה. אני מנסה רגע להתייעץ עם סם, מה דעתך? אנחנו יכולים, נראה לך, פשוט אולי לחבר איזה משהו, או לשנות, או פשוט להגדיל את התא עצמו, וזה אמור לעבוד באותה צורה, כי זה בסך הכל... כמה זמן זה ייקח? רגע, גם בוא נדבר, אם אנחנו עושים את זה, כמה זמן זה ייקח? אנחנו מחשבים, אנחנו מנסים לחשוב על זה, אברוס לא להצבנו. אני רוצה שתגלגל לי את ה-Smith Tools עם Intelligence וקוף 6. אוקיי, Smith Tools עם Intelligence וקוף 6. אני לצערי עדיין לא סידרתי את זה, זה אמור להיות פלוס 8. אם אתה בוחר באינבנטורי שלך ולוחץ על רול, Smith Tools זה יעבוד. שכח מזה. עשיתי זה פעמיים היום. אוקיי. אוקיי, אז רגע, אז רולס, פילטר, מיטולס, אוקיי. אוקיי, ואמרת עוד משהו, נכון? רגע, 4 ו-4 וקוף 6. וקוף 6. כן, 4 ו-4 זה נכון. 26. רגנר שואל את סם מה הוא חושב, אם יש לו איזשהו רעיון, ואז הוא מסתכל על המכונה, מסתכל על רגנר, ובכמה דקות הבאות, שניהם ככה חצי ראש בפנים, מסתכלים על כל החיבורים ואיך מה מתאים למה, ומדברים אחד עם השני ועל כל מיני מונחים שכנראה בכם לא שמעתם בחיים, וזה ידרוש את עבודה, זה ידרוש כנראה כמה שעות עבודה כדי לעשות את זה בביטחון, אבל אפשר לנתק את המתקן, זאת אומרת את החיבורים שהם אומרים להחזיר את הקריסטל החוצה ולחבר את זה למשהו גדול יותר, אבל משהו אחר יצטרך להחזיק את זה. זאת אומרת, כנראה שסיים יצטרך להחזיק את זה ככה כשאתם מפנים. טוב, סיים לא נכנס איתנו לחלום, אני חושב, גם ככה, אז הוא יכול לעשות את זה. לא נראה לי אכפת לו לעמוד זקוף במשך כמה שעות בלי לזוז. כן, הוא רובוט, הוא רגיל לזה. כן, אתה נפגע מזה אם אתה פשוט עומד בלי לזוז במשך ימים? מה זה? סיים, אתה נפגע מזה אם אתה עומד בלי לזוז במשך ימים? לא נראה לי, זאת אומרת, אני יכול פשוט לנעול את הסרבר. יופי, אז אני לא יודע מה אמרת, אבל זה יפעל. טוב, אז תנו לנו כמה שעות, תחזרו יותר מאוחר. סם, תעביר לי את בורג עם מספר 7, בבקשה. כן, זה כזה, הוא פרס ליד ככה ונפתח איזה תא, הם פשוט מלא כלים, כזה שינק, כמו מנטיס בלייד, ומתחילים לעבוד. מעולה, תעביר לי עכשיו את המוליך הארקני, אתם עדיין כאן? כן, אבל כמה שעות זה כבר ייקח, אני ארצה את אחד מהספרים שלקחתי מהאברוס, יש לי
הקשר בין ראשנים למסע בין ממדי וכיצד סלדים נוצרים. אף פעם לא מייצר רומן. ספר מרתק, אבל אל תקחי את כל מה שהוא אומר בפייס ואליו. זה... מצאתי כמה חרטוטים בו. לדסני יש משהו שהיא רוצה לעשות בזמן הזה? אני הולך להציק ל... כלומר, להעביר את הזמן לאחד מהפלדינים שבשמירה. שלוש שעות אחר כך, יותר לקראת ארוחת הצהריים, זה נראה שהם סיימו, ויש... התושבת התחתונה יושבת מצד שמאל של המכונה, התושבת העליונה יושבת מצד תחת צד ימין, ומרכיבים אותה באיזשהו הרנס סביב הקריסטל הגדול. אוקיי, מעולה, אז... כמה לחשים להטיל בפנים עוד? זה כבר טעון, לא? לא, זה לא מרוקן לגמרי. הבנתי. אוקיי, אז לזה אני מאמין אפשר להטיל לחש אחד גדול או הרבה קטנים ואמור להספיק. אוקיי, אני פשוט מטילה לחש רמה 5 לבפנים. ברגע שהוא אומר, אפשר להטיל לחש גדול. אני רוצה... תבדתי שאם יש לנו הזדמנות לשורט רס, אז אני פשוט אעשה שורט רס. כן, בטח. אני יכול להחזיר קסם רמה 6 לדעתי, אז אני יכול להחזיר את הקסם רמה 6 שלי. כזה נחמד. שנייה, אני... מה רציתי להגיד? לא, אתה לא צריך לעשות כלום, אני ארשם לעצמי הערה עליך. טוב, אני אטיל את ה... עוד לחש רמה 5? מה? עוד לחש רמה 5? רגע, ערן יתאר לנו מה קורה. מה עשיתם? שיב, שתטיל, ברגע שהוא אמר, אפשר להטיל לחש ברמה גבוהה, ישר הטיל לחש רמה 5 לבפנים. טיל האפקאסט של שילד לרמה 5 לבפנים. אני אומר, בואו נעשה זה ככה כי זה יהיה מגניב. שילד זה ריאקשן שהיא לא יכולה, צריך מי שצריך לתקוף אותך. לא, לא, אתה הבנת לא נכון, הרצפת הכפרות הדרכתי עליה ואתה רואה פה זה טיפה בולט. זה הכל תלוי במצב מנטלי. אוקיי, אז... אני פשוט זורק על שיר אבן. הנה, תקפו את השיר. רואים את הקאונטר החדש? כן, זה... אז תראה, אז ככה... עוד? רגע, הלבנים זה מה שחסר או מה שיש? מה שחסר. עוד אחד רמה 5. חסר הרבה. אתה מנסה לשאוב לנו את המשאבים. עוד אחד רמה 5. שיר לשיר הייתה רוצה... שתי לילות ברצף. הכל טוב. רמה 5 זה לקח 3. הנה, יותר טוב. שיר עכשיו הוסיף עליך השני רמה 5. אתה יודע מה? בואו נעשה ככה זירה טוב. ערן, אני דווקא הייתי מצפה להפוך. הייתי מצפה כן, כאילו זה מתמלא. אוקיי. לא יורד. קיבלתי. אז אתה עושה את זה מתמלא. שור, כן. שמעת שיש לחש שני מרמה 5, ערן? לחש שני מרמה 5. אז עוד שניים. כן, והתקנתי לא נכון את המספרים. רגע, ערן, ערן, הורדת לי ולדסטיני? כן, החלפתי זה. אוקיי. אפשר גם לעשות... אצל שיר הכל אותו דבר, אני לא יודע על מה אתם מדברים. צריך גם לעשות משהו כזה. אם אני אצליח לקלוע. מעניין מאוד מה ערן מנסה לעשות. לשנות צבעים? אני מנסה להשתמש בקולור פיקר כדי לבחור צבעים. And it's harder than it seems. וואי, אתה לא מבין כמה אני מתאפק לא להכניס בדיחות מיניות בכל דבר שאתה אומר היום. איי ובוי, אוקיי, מה היה הדבר הבא? אוקיי, אז שיר הטיל השניים רמה 5. כן. אני מטיל Cure Wounds רמה 5 לטבעת של הספל סטורינג, כי... Because Avaros is too free to die! אוקיי. זה חשבתי שזה כבר קרה. כן. כן. אני חושב שזה כבר קרה עם הטבעת והלחש. לא, לא היה לי ספלסלוט. לא, זה היום, זה קרה היום בבוקר. היה היום בבוקר. רגע, כן. שור. אוקיי, כי עכשיו פשוט טיפסתי את הלונגרס, אז אוקיי. סבבה. אוקיי, אז בסדר. רגנר, אתה חושב שאנחנו צריכים זה טעון לגמרי או לא? אני מאמין שעוד קצת וזה יהיה טעון לגמרי, אבל מצד שני זה יותר גדול ממה שהמכונה גם ככה קיבלה, אז הוא לא צריך להיות טעון עד הסוף כדי שזה יעבוד. להשאיר את זה ככה?
אני רק ליתר ביטחון אני אעשה את זה, ואני אטיל פעמיים קיור וונס רמה אחת. אז קיור וונס אחד וקיור וונס אחר. אני מגלגל כי אולי הגלגולים מוסיפים לזה אפילו יותר, מי יודע, כנראה שלא. זה בקושי ככה. Oh damn, this is a hungry hungry hippo. טוב, אני חושב שזה יספיק. זה לא נשא שזה hungry hungry hippo. אתם יכולים לעשות את הקישור בין כל מה שראיתם, שזה פשוט שזה הרבה יותר קיבולת. כן, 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 אני... מי אנדרסטוד? רגע, אחרי זה תעבוד על להכין לנו תותח מגניב מזה, ולהתקין את זה על סן. או, אל תדאגי, יש לי... אנחנו נרכז את כל הקסמים עליו, ואז הוא יורה את כל זה במכה. האמת שיש לי כבר תוכניות בנוגע לדבר הזה. אבל טוב, יש עוד זמן עד לזה. בכל מקרה אני מאמין שזה אמור להספיק. ערן, אפשר לזרוק על זה אינטליג'נט לראות אם אני באמת מאמין שזה יספיק. השאלה היא, אנחנו יודעים כמה זמן אנחנו צריכים שם? זו השאלה האמיתית. אבל האם זמן שעובר בחלום זה כמו זמן שעובר במציאות? או שאולי זה יותר מהר כי חלומות... מי יודע? או שזה יותר איטי? אתם רוצים להביא את הטבעת לסם ואני אטיל לשם עוד לחש רמה 5 ואז הוא יוכל להשתמש בה? אם צריך? הטבעת כבר אצל אבר עושים רמה 5. לא, הורדתי אותה ולקחתי את זה, וכאילו מי שרוצה להשתמש בזה יכול. אז עכשיו ניתן את זה לסם, ואם עוד שעה נצטרך עוד לחש כדי להטיל את זה, סם יטיל את זה. אוקיי, אז שסם לסם יש attunement slot פנוי? אתה בת בכלל מתאימה לסם? לא, היא לא תעבור, לא תעבור, אתה לא יודע אצבע, ופשוט מכנית אין לו attunement slot. אוקיי. fair enough. אז רגע, דסטיני, עזרא יכול להשתמש בטבעת כזו? אני מאמין שאני יכול... אני צריך לעשות אנטיונמנט לפרשר שלי. רגע, אתה לא הולך איתנו בתוך החלום? אני גם אגיד לכם, בתור שחקנים, עזרא בכיף יכול להחזיק חפצים שדורשים attunement, זה פשוט לוקח attunement slot מדסני. הוא יכול להשתמש בחפצים קסומים, זה מה שבאתי לבדוק. כן, הוא יכול. קול. כן, רק שזה attunement שלך, אז... כי אני מטילה דרכו כאילו. כי כאילו הוא שלך, אז הוא משתמש בדברים. כי בשביל לא לשבור דברים, מכנית companions משתמשים ב-attunement slot של הבעלים שלהם. אני, תקשיבו חבר'ה, אני מאמין שהכל יהיה בסדר, זה יותר מחצי והרבה יותר חזק מהזה השני, הכל יהיה בסדר. טוב, אבל אם אנחנו תקועים, אבל אם עכשיו אנחנו תקועים שבוע בתוך חלום, זה לא אשמתי. רגע, החפצים שלנו, הם יהיו איתנו בחלום? חושבת שזה תלוי במצב, באיך אתה רואה את עצמך כשאתה חולם. רזיטואל סלפי מאג'. יאללה. אוקיי, אז מי רוצה את הטבע? דסטיני, יש לך מקום? לא. זה מי שיש מקום לאטיונמנט סלוט? יופי, אתה תיקח את זה ובוא, כמה, איזה לחשים אתה רוצה וכמה. טוב, יאללה, אני אשים את זה בכיס כרגע. יאללה, אז... שים את זה על היצוע בזמן שאתה ישן, מה הבעיה? שור. שור, לא, האמת שאני אשאר עם התיאר, אין לי טעם סתם לעשות אטיונמנט סלוט לטבעת ריקה. טוב, יאללה, אז אנחנו מוכנים. מה זאת אומרת טבעת ריקה? כך, ארמור פגטיס רמה 5, אם זה טוב, זה יביא לך הגנה. מעולה, אז אני... אוקיי, אז אנחנו מחכים עוד שעה, ערן. אתה סבבה. טוב, אנחנו מחכים לארוחת צהריים, אבל אנחנו מפסיקים ללכת לסנדוויצ'יה הזאת שאת כל הזמן גוררת אותנו. די, אנחנו מחליפים לקצת אוכל אלפי, מסתי מסנדוויצ'יה. ערן? אבל אוכל האלפי שלהם כן, משהו קרה לי מוזר עם האוברלי, לא הראה לכם, לא הראה אתכם. כן. אני יודע, אבל עדיין רוצה משהו לגוון. אני לוקח שעה לעשות unattuned ל... headband of intelligent, ובמקום זה אני עושה attunement ל-ring of spellstring, בזמן זה אנחנו פשוט אוכלים צהריים. טוב, ואנחנו מוכנים. תתקן את ה... כן, אני עכשיו מתקן את זה. ותוריב את האפקטס.
Indeed. אל תשכח, שחר, שלבל 5 ארמור אוף אגתיס. אני אשתמש בזה בהחלט. בטבעת... אוקיי, אתה מוריד את ההדבנד, אתה שם את הטבעת, בטבעת יש 5th level ארמור אוף אגתיס. ששי רביעה לי. אוקיי. אוקיי, אז אני עכשיו אפס את זה. אין שום דבר שמונע מגמד שיכול ללכת בלאבה ללבוש שריון של קרח. לא, כי זה קרח קסום. Indeed, it's magical. פשוט תעשה אנקוויפ להדבנד. כן, רגע. זה אמור לחשב את זה אוטומטית. למרות שמשום מה פה הוא תמיד מקפיץ את הוויזדה מ-14 ל-15 ואני לא יודע למה. משום מה היא עדיין attuned. Ring of Spellstone. כן, כי תכף אנקוויפ לא משנה את ה-attuned, אז פשוט נגיד un-attuned. כן, הנה. מה? זה עדיין תיקן את האינטליג'נס. תתקן את זה ידנית. אז כנראה שזה אפקט ששמנו את זה. כנראה שזה מה ששמנו איפשהו? יכול להיות שזה, אם זה ייבא את זה מ-D&D Beyond, יכול לפעמים הוא מייבא פשוט את ה-Base Value ואז מוסיף בונוסים בזה, למה הוא שם לי כל הזמן Wisdom 15 במקום 14. חבל לי... רגע, מה האינטליג'נס הרגיש לך? I will tell you, אני אעשה... אינטליג'נט שלי הוא 8. קצת ירידה ברמה. כן, נראה לי פשוט ערכנו זה אדנית. אוקיי, אז 8. זה כזה, אתה מוריד את ההדבנד אתה כרגע מלא בסיפוק וביטחון על מה שאתה וסם הצלחתם לעשות בכמה ימים האחרונים, כזה, תראו את הדבר המגניב הזה שבנינו, ואז אתה ככה מוריד את ההדבנד ותוך כדי שעת אובר לנץ' אתה האטומנט מתבטל ואתה חוזר וכזה What the hell is this thing? אוקיי, עכשיו כולם מקוטעים לי, מה קורה? אוקיי, אני לא מבין דבר אחד מה שאתם אומרים, אני אנסה להתחבר מחדש. הנה, הערן חזר. אוקיי, נראה לי שזה יותר טוב. רון, חזרת אלינו. יופי. דיברנו על זה שהבעיה היא אצלך, כי כולנו שמענו... כן, תיארתי לעצמי. טוב, אז בוא נתחבר. עכשיו תרדים אותי רגנר. ובדרך חזרה שאומרת לכהן, חזרנו אם אתה רוצה לחזור לראות. אני חושב שהוא השתעמם והסתלק איפשהו 5 דקות לתוך התיקונים שעשיתם. פייר אינף. וואו, איזה... בסדר, יש לו עבודה לעשות, מה אתה אומר? אנחנו עושים עבודה הרבה יותר מעניינת. לא יודע, את התיקונים של רגנר זה מגניב והכל, אבל אני לא הייתי יושבת לראות את זה כל הזמן. אוקיי, אז חדל פטפטת, הגיע הזמן להיכנס לקוקוס של שיר ולהוציא משם את השד. קוקוס? אין לי קוקוס. לא רציתי היום. אולי מחר, אולי איך מוכר יותר אני אקנה אחד. יואו. טוב, אז... יאללה, אוקיי, אז שבי בכיסא החשמלי, בכיסא החלומות. אין לי לחשי הגנה מחשמל, מה זאת אומרת כיסא חשמלי? אני לא יודע, אין לי מושג אפילו מה זה חשמל. יש קצת תופעות לוואי ללהוריד את ההדבנד אוף אינטליג'נס. זה משהו שדרקונים וענקים עושים. כנראה. טוב, אז שבי כאן, נכון. אז שבי כאן, או ברק. שבי כאן, נחבר את הדבר הזה לראש שלך, זה בטוח לחלוטין. זה פשוט לא נוסע על אף אחד במשך איזה 100 שנה. אני יכול להוריד עכשיו את הידית? שור. רגע, רק אנחנו עומדים במקומות שלנו, שמים גם את הדבר הזה על הראש? כן. או רגע? כולם מוכנים? כן, אפשר להוריד אותך? זה לא דרך. ככה, ופשוט הצללית שלה עם המייג'נט מורידה את הידית.
אז השוט האחרון בסצנה הזאת זה רואים את סם יושב בישיבה מזרחית מול המכונה, לפניו הגביש הגדול שמחובר, והוא באמת מוודא שכל החיבורים עדיין בסדר ובסדר, ואתם כולכם פלונק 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 ומושכים את העדית, ומבחוץ נראה כאילו באמת נרדמתם בעמידה, אבל אתם לא, אבל הגופים ממשיכים לעמוד. וסתם ככה מסתכל מסביב, אני מקווה שזה יעבוד בסדר, ו... fade to black. אוריה מגיע. מה? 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 הכל יהיה בסדר, רק אוריה מגיע. התזמון המושלם, כולם ישנים. ו... כן, אבל אתם ישנים באחת בצהריים. כן. אז... מעולם לא תזכר לזה! אז חושך. ו... אתם מרגישים שאתם... מרגישים כאילו אתם מתעוררים משינה. ויש פה מישהו בלי בליינד סייד? אני חושב שכולכם יש. בלי דארק ויז'ן. אתם מתעוררים במה שנראה כמו... יער. יוצאים מסביב, יש אור של קצת אחרי הדמדומים, זאת אומרת חשוך, הכל ב... הכל עם פילטר כחול, אבל עדיין אפשר לראות משהו, לראות את הצבעים, אבל אין שום שביל. מרגיש לי השדופל? לא. אוקיי, שאנחנו כולם ביחד? כולם ביחד? כן. אתם מתעוררים ב... פשוט באמצע רמת עלים. ועכשיו אני רוצה שתבחרו פיזיקל סטאט שאתם רוצים, תשמרו את המספר שלה בצד ותעתיקו אליה את המנטל סטאט שאתם רוצים. לא הבנתי. פיזיקל סטאט? כן. נגיד להחליף כוח באינטליג'נט או משהו כזה? תבחר איזשהו פיזיקל סטאט, תשמור את המספר שלה בצד כדי שלא נשכח להחזיר אחר כך, ותעתיק אליה את המספר מהמנטל סטאט שאתה רוצה. אהה, אוקיי, אבל מגניב, מגניב, אוקיי. טוב, אני אקח דקסטריטי ואני אקח את האינטליג'נט שלי. אני יכול להחליף את ה... רגע, קודם כל, מה... אפשר לשאול מה יש לנו בחלום? האם יש לנו את הציוד שלנו? או... כן, יש לכם... אתם נראים איך שאתם מדמיינים את עצמכם. אוקיי. איך שאתם רואים את עצמכם. מזל שיש לי דמיון מפותח ודמיינתי את כל הציוד שלי עליי. זה דווקא מעיד על זה שאין לך דמיון מפותח, אבל בסדר. אתה רואה שלשיר יש ספייקס מאותרים מהכתפיים בשריון ומרתקים. יש לה מה? כאילו סוג של חלקים מאותרים בשריון, מהכתף יוצא כזה אחד ענק למעלה ומהצד השני מרתקים פשוט. כן, למען האמת, אם יש מישהו מכם שרואה את עצמו כקצת יותר מאיך שהוא נראה במציאות, אז זה מופיע פה. רגנר רואה את עצמו בדיוק אותו הדבר. הוא לא משתנה בכלל. טוב, משיר, אני אשים לשיר את הקריזמה בדקסטריטי. אני שמתי את הוויזדום שלי בתור כוח. איך אתם עושים את זה? פשוט רוחים באופן ידני. כן. תבחרי את הסטאט הפיזי שאת רוצה להחליף באחד מהסטאטים המנטליים, ותשמרי את המספר שהיה לך לסטאט הפיזי בצד כדי שתוכלי לתקן את זה אחר כך. למרות שאת יכולה גם להסתכל כנראה בדיוק. מה שאני מקווה מאוד זה שעכשיו הדקסטרת שלי לא פתאום ישפיע על הקריזמה. בוא נעשה. טוב, אז... רן, תאר לנו בבקשה קצת יותר את המקום, מקום אפל. רגע, לא היית מעדיפה לשים את הסטרנגס את ה-20 שלך? רעיון טוב. כן, יותר טוב מלשים שם 10.
מה יותר טוב מהשש שהיה שם קודם? שש בסטרינג יש לך? שש בסטרינג. רגע, דסטיני חלשה יותר משיר? היא כל הזמן עם קמבר. היא מסתמכת על כלל משהו שם שירים בקבוצה. עשר סטרינג, כזה יאה, רגילה ופזת. זה לא נראה חיצונית, אתם פשוט מרגישים שפה אתם יכולים תכלס כמו מטריקס, המוח שלכם שווה יותר. לא, אני רוצה לדמיין את זה, אני כזה סופר באף כזה. סמול דסטיני. גוש שירים ענקי כזה, בואו. כן, אני פשוט... עכשיו משנה שאתה עשרים, זה פי שלום. תראו מה אני יכולה לעשות עכשיו, תראו מה אני יכולה לעשות עכשיו, ושהיא פשוט עושה סלטה פשוט במקום. תראו. לא יכולת לעשות את זה גם קודם? הייתי יכולה, אבל זה היה נראה פחות יפה, ועכשיו אני עם שריון מלא. או. מרשים. אוקיי. אני רואה שהתהדרתם גם בגלימה חדשת. אני מניח, דסטיני אחריה, אני שלישי רגנה רבי. שור. יופי. יש איזשהו כיוון מסוים? לשם. שיר הולכת אל העוני. היא פשוט הולכת לאיפה שהיא אומרת העוני, שם ברחתי ממנו פעם אחרונה בחלום, לשם אני הולכת. צעקתי עליו שהוא מעצבן, ואז הפסקתי לברוח והוא חטף אותי בכתף. כאילו... שפירי יודעת, זה העולם שלה, אז אני, אז כאילו, אין לי יותר מדי... תחשבי אל העוני. לא, לא. תביא אותו אלינו. אל תסביר לי איך, הוא לא יגיע אלינו, אנחנו הולכים אליו עכשיו. איך מכוח להתמודד איתו? אבל זה החלום שלה, אני מניח שאנחנו צריכים לתת לה להוביל את הדרך. אני לא הייתי רוצה ללכת לאיבוד כאן. על מה אתם מדברים? הוא שם, אני אומרת לכם. אוקיי, אז תוביל לי את הדרך. גלגל לי קריזמה צ'ק. קריזמה צ'ק. כן. אביליטי צ'ק. רגע, זה חיסרון. כן. נכון. אקזוסטשן. כבר גלגלת בחיסרון. לא. נכון, גלגלת בחיסרון. גלגלת בחיסרון. סבבה. אני... סבבה, אני אקבל את זה. אז אחרי שאתם קמים, וכזה... אבור, זאת אומרת, השיר אחרייך, וכזה... That way. ופשוט מתחילה ללכת. בואו נשים את זה... כאן. יש מה ששיר טוב בו, זה בביטחון עצמי. מופרס. ובכוח רצון. זה רגנר אמר אחרי שיר. אני מנסה רגע להטיל קסם קטן, לראות אם הדברים עובדים רגיל. איזה קסם? גלום. לגלום אין השפעה. אני לא מניח שאתה יכול לעשות את המקום הזה יותר גלומי מאשר הוא כך רגע. Yeah, this place is kind of gloomy. אני אטיל לשיר מסאג', אז אני אטיל לשיר מסאג'. מסאג', בניגוד למה שהרבה אנשים חושבים, הוא לא טלפתיה. זה סוג של sub-vocalizing לטווח של 120 מטר, 120 פיט. אז אברוס מטיל... נטיל את הלחש and he mouths the words אבל שיר שמע אותם בראש. רגע, מה אמרת של אברוס? אמרתי שאני בודק את הקסם שיר, אז תעמדי רגע במקום. טוב, אתה רוצה לנסות להטיל את הקסמי ההתקפה שלך לראות אם זה עובד? לא, בואי נעשה משהו פחות קטלני. שיעור בשיר מטילה על עצמה פרנץ ואומרת, אברוס, תן לי בבקשה כיף. למעלה כדאי? לא, אני לא ממשיך את זה. עברו שש שניות. היא בודקת את האפקט של פרנץ. דברים כאלה, תחליטו ביניכם. לא, אבל הלחש נראה לפועל כרגיל? פרנץ? הרי חלק מהלחש זה סוג של לשים איפור. למה זה נראה לי מוזר לכל הרוחות? שכחתי כמה דברים. אני אשלח אותו לצ'אט. כן.
אז שיר נראית קצת יותר, בוא נגיד, קצת יותר ויבד מאשר מאשר כשהיא עושה את זה בדרך כלל. ואת הצבעים יותר בוהקים, ואת שם לב יותר לפרטים. בואו ננסה את זה, פרזנטיישן, שיר מכינה מראה. כי זה אפשר להכין סימפל אייטם של ירמים אחרי כמה שניות. כן, זה, רק שזה יוצא לא ממש סימפל, זה יוצא פחות או יותר המראה האידיאלית של שיר. טוב. כן, זה פועל פה יותר טוב. אבל כנראה גם העוני יכול לעשות דברים כאלה, כי הוא פולש, אז תתכוננו. מישהו לא יוכל לעשות, זה החלום שלך, שיר. You have the control. אבל זה לא הגיוני. כי הוא פולש לכאן. רגע. כן, אבל זה שעולם שלך. לא בהכרח שלי. לא אמרתם שזה מישור שלם? רן? עוני הוא מהמישור הגשמי. יש לכם בונוסים לעוני? אני לא בטוח אם אנחנו יודענו את זה או לא ידענו את זה. הטענו עליו מספיק פעמים, אנחנו יודעים שהוא כמו, כאן קיים, זה סוג של כללה מתוחכמת במיוחד וחזקה במיוחד. העוני מת כבר. לא, אוקיי. 50 אלף זהב, אנחנו לא בעוני. לא, כי השאלה שלי היא כזאת, מה קורה אם אני מטיל עליו כאן בנשמנט? האם הוא יצא לך רק מהחלום? האם הוא יחזור לממד? אני לא בטוח על איזה ממד הוא. אבל הסוג של כללה... You have no idea. אבל הסוג של כללה, רגנר. כן, אבל אם אני עושה בניש לכללה, אז אני מגרש אותה. אולי תנסה להטיל עליו רימוב קרס. ישירות עליו. אם כבר הייתי מטיל עלייך רימוב קרס, עליו רימוב קרס הוא לא מקולל. אבל זה לא מספיק חזק עליי. אבל הוא לא מקולל. אתה עושה רימוב לא. הוא הכללה. האם זה קסם, האם רימוב קרס בחלום של מישהו זה כללה? זה קסם התקפי? יותר מזה השאלה, אם אני עושה לא בנישמנט מהחלומות שלך, נראה לי הוא כבר לא יכול לעקוב אחריך בחלום, because he's banished. לא, הוא יכול לחזור לחלומות, כמו שהוא הגיע בפעם הראשונה. בנישמנט פשוט מרחיק אותך בפעם אחת, אבל הוא כבר יחזור, אנחנו לא רוצים שהוא יחזור. יכול ללך אליו, נדון איתו, ואם זה לא יסתדר, נלחם בו. רגע, אם הוא יכול לנוע בין מישורים, אז כן. הוא הגיע לפה פעם אחת, מה ממנו להגיע עוד פעם? השאלה האם הוא הגיע לכאן, או שאולי איכשהו מת הוא ישר הגיע לכאן ממשהו שהוא לא בשליטתו, ואז הוא תקוע כאן. אני חושבת שאנחנו מגיעים לשם עוד רגע, אז תתכוננו כבר, ושיר מטילה על עצמה ארמור פגטיס, בוא נלך. אוקיי, אני... שעה. ארמור פגטיס, רמה 5 היא מטילה, אני שנייה... שור, אני גם מטיל ארמור פגטיס רמה 5 מהטבעת. קלינג, אני גם. טינג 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 על הארמור שרגנר, יש עוד שכבה של ארמור מקרח. יאללה, אני גם מטילה ארמור פגטיס. גם רמה 5? איזה רמה 5? אני פלדין. יוגט עבור פגטיס. אבורוס, תטיל גם, אבורוס, תטיל גם, אל תהיה שונה. Don't be a snowflake. טוב, ובזמן ההליכה עד שמגיעים שיר תטיל לרגנר שלוש שילד ושתי אבזור ואלמנטס לטבעת. אוקיי. אתה יכול לרשום לי? אני אכתוב פה בצ'אט של הדיסקורד. כן, ומי שמתאים לה מעוברת, אז תשכחו להוסיף לכם את הטמפורי היט פוינטס. כן, 25. וכל עוד הם קיימים, כל מי שפוגע בך במתקפה חוטף 25 כל דמג'. אוסום, נכון, מטווח מילי. אוקיי, אני אוסיף לעצמי. איפה הטמפורי כאן? מתחת להיטפוינטס הרגיל. יש לך צד אחד של היט, של טמפורי, וצד אחד של פלוס למקסימום. קול. אוקיי. אתם לא בטוחים כמה הליכה זה לוקח. מה שכן בטוח זה שהארמור והגטיס עדיין מחזיק. ולאט לאט העצים נהיים דלילים יותר עד שאתם
מבינים שאתם הולכים על שביל. אבנים משולבות אחת בשנייה, לא משהו יותר מדי מפונפן, וגם הצמחייה העלווה פולשת לאזור שלו, לפחות מנסה. יש מדי פעם פטריה קטנה פה, פטריה עצומה שם, ובין העצים נעים כל מיני יצורים שלפי... קשה להם להבחין בהם כי הם זוהרים בלבן, אבל נראים כמו פרפרים, כל מיני גדלים וצורות. ואתם הולכים על השביל עד שהוא נגמר, ואגם קטן, שלולית קטנה, ותודה לטהוקס מפס על המפה הזאת. זה יפה. גרייט! זה נראה טוב. יאללה. שיר! תביא לי את הדרך. כן, גם המקום הזה הוא קצת חסר צבע, קצת blue shifted ואחור, אבל אתם יכולים לראות קצת צבעים. שיר, את לא יכולה לחשוב על כמה דברים יותר משמחים? מה זה כל הגמומיות הזאת? הייתי בטוח שהראש שלך יהיה מלא וצבעוני. תזכור מאיפה אני מגיע. Fair enough. הוא אמור להיות פה איפשהו קרוב. אנחנו עוד נמצא אותו. אני מנסה לראות, להשקיף ככה, אם נראה לו איזשהו זכר. את אכן מרגישה שהוא קרוב. אין מאוד אם זה פועל, ושיר אומרת לעצמה, והיא פשוט קוראה למלודי לידה. וואו, רציתי לסדר גם את הטוקן של מלודי. אם הוא עדיין כמו שצריך. לא, לא. Do we have bats? We should have bats. Bat. Do we? We should have bat. ולא מחבט אלא מאוחצים. Let's give you the nicest bat. רק תקטין אותו קצת, אני חושב שהוא גדול מדי. Here's a bat. Here's a bat, וזה את הלא נכון תמחק, בבקשה. מה לא נכון? יפה. זה, שמשכתי מה... הקודם שמשכתי, שנמצא פה. כן, so bat. מלודי, תמצאי אותו אם הוא בלתי נראה. אני פשוט ממשיכה ללכת. כן, מלודי עושה סיבוב וחוזרת אלייך וזה... תמשיך להסתובב למעלה עד שתמצאי אותו מעלינו. בוא נמשיך. זה היה טיפה יותר ממה שתכננתי להתקדם, אבל סבבה. אתם מתקרבים לבריכה הקטנה הזאת. ואני חושב שהמוזיקה עולה קצת חזקה מדי. השביל ממשיך אל תוך הבריכה עצמה, ונראה שנעלם קצת בתוכה וחוזר מהצד השני. איפשהו נגמר באמצע אי קטן, שמה שנראה ש... נראה שעומד עליו פסל של איזשהו מלאך, אולי דיבה. טוב, בוא נמשיך ללכת. כששיר ניגשת לקצה של הבריכה, אז המים יחסית הם לא מלוכלכים, אבל הם כהים. וכשהיא מסתכלת למטה, אז השביל נעלם בערך איזה 2 מטר קדימה, ורוב מה שהיא רואה זה את ההשתקפות של עצמה. אולי, maybe you are the only, you were the only all alone. טוב, יאללה, בוא נעבור דרך המים. והיא דורכת פעם אחת בתוך המים, וזה שולח כזה ריפל גדול בכל האגם, שובר את הבבואה שלה, ובמקום זה היא רואה כאילו ההשתקפות שלה בדבר הזה.
ואז הוא פשוט קם מתוך המים ומסתכל עליכם, והוא מחייך אל שיר, והוא לא ממש מזיז את מה שאולי יש לו בתור פה, אבל כולכם יכולים לשמוע. הגעת עד לכאן, כל הכבוד. זה יעזור. Let's finish this. והוא עושה כזה, והמים מסביבו מבעבעים גם, והחבר'ה האלה, תן לי לבחור את כולם בבקשה. יוצאים גם החוצה. And like this. Yes, like this. וואו, הגלגול, הגלגול אינשטיב הכי גבוה שגלגלתי בזמן האחרון היה עם חיסרון. איזה אומר לך משהו, שיר? החיסרון לא יעזר לך דווקא, גם הגלגול הקודם. אולי צריך לגלגל בחיסרון באופן קבוע. אוקיי, מה עושים? אני עם 9 באינישטיב כשאני מגלגל ביתרון. זה דסטיני, מה דסטיני עושה? זו השאלה האמיתית. דסטיני הולכת כמה שיכולה ללכת. יכולה לעמוד כאן. עדיין רחוקים מדי. נת 25, לא? כן, אבל המים הם עמוקים? לא, איפה שהוא עומד זה אולי חצי מטר? אוקיי. פחות או יותר מעבר לו, זה כבר משהו שאני מחשיב כדיפיקולטי רעיון. סורי, פשוט יצאת מהטווח של ה-10 פיט ואני כזה לא, העילה של דרך. ההגנה של אברוס. אתה מרגיש את ההילה מתרחקת ממך. אני מרגיש פחות מבורך. העולם מרגיש רע יותר. פחות מוגן. אוקיי, מוציאה את השאדו בלייד, מדליקה אותה בגרין פלם בלייד, ומסמנת רגע את השייני... כן, הדבר שעומד מולך נראה כמו חרק מוזר עם המון ידיים. זה משהו ש... בגודל שהיית מצפה הייתה נראית מוחת אותו עם רגל אחת, אבל הוא בערך בגודל שלך. איך אתה קורא לדבר הזה? אתם רואים את השם שלו? כן, אנחנו צריכים לעבוד. דרגולוף. וזה הגרסת שייני שלו, איך הגרסה הרגילה שלו נראית? פחות שייני. בדיחת פוקימון. הבנתי, פחות שייני. טוב, סימנתי אותו. טוב, יאה. היט. ופלם בלית. נייס, אתה יכול לפגוע בשתי מטרות. סוף סוף. אה, נכון, יש אחד בדיוק ליד. ברנים. אה, הגרין פלם בלית. כמה נזק הוא עושה? זה לא גלגל, דמג' פסט. דדי שמונה לכל אחד מהיצורים. למה זה לא מגלגל את הנזק? או שלוקח לזה זמן? רגע, זה דמג' וזה הוורסטייל. אה, אוקיי, אז הראשון זה הבונוס לראשון, והשני זה הנזק שחוטף השני. זה הוסיף לה את הספל קאסטינג מודיפייר לשני? לא, זה חמש, פשוט הוא מקבל חוטף חמש. לא, השני חוטף שתי די שמונה ועוד ספל קאסטינג מודיפייר. On a hit, the target suffers weapon attack normal damage can cause green fire to leap. The creature takes fire damage equal to ספל קאסטינג ability modifier, כן. ואז בדרגה 11 זה שניהם עולים לשתי די שמונה. אז הראשון חוטף שני די שמונה extra fire damage, והשני חוטף שני די שמונה פלוס חמש fire damage. כן, סבבה. שאלתי אם זה הוסיף את החמש. להשתמש בערכים האלו או שאתה רוצה לגלגל בעצמך?
המטרה ליד, כאילו ה-Live in Nightmare? כן, כן, הוא מספיק קרוב, הוא 5 פיט ממנו. אוקיי. אז הוא יחטוף את הנזק השני. צריכה לסדר את זה ששניהם... אני צריכה לתקוף אותו גם. לא, הוא פשוט חטף את זה. לא? נחשב. לא, השמונה אמור להיות למטרה הראשונה, ורסטייל אמור להיות לשני. כן. אוקיי, אין לי מושג מה זה העיגול הזה שהנחתי שם. אני גם לא בטוח מה זה. זה אמור להיות ה-Area of Effect, אבל בגלל שהנזק הוא לא אותו נזק, זה די בעייתי. זה נזק שונה לכל מטרה. טוב, אני אעיף רגע את הטמפלייט הזאת, לא מעניינת אותי. אוקיי. כן, אין טעם לזה כרגע. אז הייצור שמולך חוטף את הנזק, אבל את רואה שזה לא משפיע עליו יותר מדי. ה-Living Nightmare מתעלם מזה לחלוטין. אוקיי, אני אתקוף אותו שוב. אל תשכחי לי יתרון, ערן אמר שחשוך פה כי זלום אין לו השפעה. יש מספיק פה, יש כאן דים לייט, כן. זה לסמן אלט. אלט בשביל יתרון? כן. שיף? אוקיי. איזה מוזיקה דרמטית. שיף זה בשביל הגלגול השונה בשביל נזק, אם יש לה. אוקיי. את לא עושה 24 נזק. את עושה... וואו. לא, אין לזה גרין פליים בלייד. לא, זה לא מצטרף, נכון. כגלגלי לי... לא, סליחה. את לא עושה 24 נזק, את עושה 40 נזק. סייקיק. והכוח שהרגשת שמלא אותך מאז שעברת בשער, מתנדף. זה היה באף שקיבלת מהשער של זה. של אלסטר. והוא חטף את... רגע, בוא רגע נרשום את זה. מחזק את הקריטיקה. למה שמת גרימפלן בלייד? אני חושבת שכל פעם שאני לוחצת גרימפלן בלייד, אז קופץ לי הדבר הזה של לסמן מטרה, ואז זה שם עיגול. זה מוזר. צריך לערוך לך את הלחש. כן, כנראה צריך לסדר את זה איכשהו, אני לא יודע למה הוא עושה את זה. יותר קל פשוט לעשות את זה איך שאני עושה את זה. אחר כך אפשר לערוך את זה, בינתיים נביא לרן לעשות את כל העבודה. שנייה, אולי אני יכול לראות מהר מה גורם לזה. תפסיק עם הספיר, תפסיק עם הסלף, וזהו. כן, טריפ פרוגרשן, אוקיי. כן, הוא מחייך עליכם כזה, האש פשוט נשפחת עליו והוא מתעלם מזה לחלוטין, והוא מרים את הידיים מולו והמים המים סביבו עולים למעלה ומכסים אותו בכדור שגם תופס את שמכסה את החבר'ה של לידו, ועכשיו תופס חלק מהחבר'ה של לידו, ועכשיו הוא פשוט מכוסה בכדור של מים מבעבעים. אז הוא הטיל לחש או שהוא השתמש במשהו שאין לו קומפוננטס? זה בלי קומפוננטס. זה בלי קומפוננטס, אוקיי. זה התורו. הבחור שכזה, שנראה כמו אדם בגלימה. רק שלד, כחוש, מחזיק מטה בוער, והדבר הראשון שהוא יעשה, one creature, כן, one creature. אז הוא ינוע לכאן, להסתכל על שיר, ולהסתכל ישירות בעיניים. הוא דפיר גייז.
רגע. הוא יזדהם, צריך להוסיף איזה 5, תן לי כוח עכשיו לערוך את זה מהר, לא משנה. אוקיי, לא נראה שהוא מצליח לשבש את הנחישות שלך. אברוס. מה? נהדר, אני לא יודע מה להטיל. מרחתי את התוכנית. דיספל מג'יק לא כל... כן, כי אתה לא עושה, כי המטרה שלך היא לא שום יצור בתוך הגלוב, זה הגלוב עצמו. אז זה בסדר. דיספל פשוט? אם אתה רוצה להרוס את זה, מקסימום תתקוף את האלה שבחוץ, או שתיכנס לתכנים. You should have counterspelled! אי אפשר, אין קומפוננט, זה למשל. כן, טוב, אני אנסה לעשות דיספל, יאללה. תן לי את הבילטי צ'ק. כן. רגע. צ'ק. אוף, באתי להגיד אם יש לך אינספיריישן לבזבז. יש לי אינספיריישן לבזבז? לא, אין לי. גרייט. Doesn't work. לא. אחלה, זה דבר ראשון. דבר שני, יש לי משהו כבוד. רגע. לא, אני לא רואה משהו כבונוס, אז אני... יש לי, אני אעשה את הריקוד. די, אני אתרחק קצת. שאני לא אהיה באותו... יש לך 40 פיט אם אתה... אתה ריקוד. כן. איפה זה? רגע. די... נגיע לפה. לא, פה זה מספיק טוב. אוקיי. לא, רגע, מה המרחק שלי מהם? סבבה. אני עדיין מטווח שאני סבבה. זהו. שיר. טוב, כן, נראה לי ששיר יכול לעשות את המעבר הזה. אתה מוזמן לתת לשיר שתי עתק אוף אופרטונטיז משני היצורים בזמן שהיא הולכת לשם. אפשר לעבור דרך גלוב ולרביליטי? הוא מונע לחשים. אתה צריך את הגלוב האחר כדי שמונע מעבר, שהופך אנשים לאוגר. Any spell of flare or cast on the outside can affect creatures within. כן, אז... The area within the barrier is excluded from area of effects, אוקיי. כן, אז attack opportunity אחד של הבחור המנופח, אתה מוזמן לעשות? הבחור המנופח... ירביץ לשיר עם קלו. לכתי. יופי, אתה מוזמן לעשות attack opportunity של הבחור השני. הוא ירביץ עם המקל המוזר שהוא מחזיק, זה גם יחתיק. יופי. למה זה דיסאדוונטג'? אין, לא אמור להיות דיסאדוונטג'. למה אתה מגלגל בדיסאדוונטג'? אוקיי, אז הראשון פוגע עם 24. סבבה, שייקח 25 כל דמג'. אוקיי, אני אוריד לשיר את אני אוריד לשיר כבר את הנזק. והוא חוטף 25 כל דמג'. כן. He is resistant. אתה רוצה שאני אשתמש באטאק שעשיתי פשוט? איזה אטאק? יצרתי אטאק לארמור הפגטיס פשוט. לא, זה בסדר. והשני... כן חיב לו או לא חיב לו? השני זה 12, זה גם לא פוגע. יופי, זה חיב לו קצת. חיב לו קצת. הפייר שדסטיני עשתה, חיב לו הבחור או לא? כן, אתה יכול לראות שזה עשה לו נזק. כן, אבל זה גם לא עשה מלא הפייר. כן, זה לא עשה הרבה. לא נראה כאילו זה עשה ל-Living Nightmare כלום. ל-Living Nightmare כלום, לקטנים הוא עשה חצי. כן. הבנתי, סבבה. טוב, אז שיר הולכת משמאל לימין עם Eldritch Blast. 1, 2, 3. זאת אומרת, מאיפה שהיא נמצאת, פשו פשו פשו. פום פום, כן. היא רוצה להוציא אותה מהגלוב ולהישאר שם בעצמה. רייט, הגלוב לא זז לשום מקום. כן,
למה לא להשתמש בכוחות של האויבים לטובתך? כן, remains of the duration. כן, הוא לא זז, אז יאללה, תעשה את זה. כן, רגע, אני פותח את המתקפות שלי. כבטאות סגרתי אותם. אז זה הראשון. על הדאודי מרולוס. מעיף אותו לכאן. אסופית, כן. ועכשיו לאמצעי. מיסז. מיסז, ועכשיו לשלישי, ואז יתתיל שוב לחשים. קריטיקל היט. אאו. יופי, וזה הזמן לקוויקן. והיא תסתכל על הבחור פה במרכז, ותראה שאברוס נמצא במקום טוב. תגיד לו, זה לא יפה, זה לא יפה ככה שאתה לא מתחיל בדיבורים וישר לתקוף. Concentration succeeded. יופי. אבל זה פגע, ולכן הוא יזוז. כן, ואז עוד אחד. זה מחטיא. ושלישי? זה מחטיא. יופי. אז שנייה, תן לשיר, נשאר חמש בתמובן נראה לי? כן. יופי. שיר, תתקדם לפה. האם הוא נמצא מחוץ לגלוב? מה? יש לו שתי נקודות מחוץ לגלוב ושתיים בפנים. כן. האם הוא נמצא מחוץ לגלוב? האם אני יכול להטיל עליו כסף והוא ייפגע? You can target his back. אבל הוא אומר לשיר, ניסיתי לדבר פעם הקודמת, אתם החלטתם לערוף ראשים. אני לא זוכר את זה, אבל בסדר. אוקיי, אז זה... כמו על הזיכרון של שיר, הטעות הראשונה של הנייטמר. עוד לא הטלתם עליהם שום דבר שדורש באמת הצלות. כן, כי אנחנו בדרך לעוני. לא רוצים לבזבז את הדברים החזקים עליהם. אז זה ניגש על דסטיני, וכחלק מהמולטי אטאק, הוא מרביץ לפעם אחת עם האור ופוגע. פוגע? או שיש לך איזושהי ריאקשן מעניינת? לא, זה הגנה על עזרה. אז הוא עושה ארבע נזק ואז משתמש בפיר גייז. חמש קולד, לא? ארמור או וגטיס עובד רק על מילי ופנס או על כל התקפה? מילי ופנס. מילי ופנס. אז הוא לא טוב. אז רגע, יש לך ארמור וגטיס. הוא הוריד לך ארבע... רגע, את סופרת את ה... יש לך דרגה אחת. לא, דרגה חמש. לא, הייתי עד אחת. אני דרגתי חמש, מה? לה יש דרגה אחת. כן. אז הוא יחטוף את החמש קול דאמג'. אוקיי. אבל עוד אין ספיר גייז. עכשיו את מצליחה, אז לא אכפת לך. רייבר. אוקיי. רגנר ילך לכאן. רגע, הוא לא יכול? יש פה יצור. זה יצור. שנייה, שחר אתה על סרגל. כן, אתה כנראה עם סרגל. כן, שמתי לב לזה אחר כך. אוקיי, בוא נחפץ רגע מה קשור. טוב, אני לא אוהב את המיקום של היצורים האלה. מעצבנים. זה מחוץ לספירה, נכון? כן. כולם מחוץ לספירה עכשיו. זה בזבזתי תור שלם להוציא אותם. אוקיי, so I will action toll the dead this mofo. הוא מצליח. Damn! טוב, זה היה מעצבן. So, bonus action. אני אתקדם צעד אחד קדימה. ואז אני אטיל spiritual weapon. How spiritual is it? It's so spiritual, you have no idea how spiritual it is. So spiritual that it's a weapon? Indeed. Ooh. And I will smack him. Smack, smack. He got smacked. Yes. And that was me. It is now wounded and quite upset at all of you. He should be. Keep it up.
השיר לא עשתה לו כלום. הוא מסתכל על דסטיני ואז מסתכל על רגנר ו... סטופ. את רואה את החמש או שש ידיים שלו, את לא בטוחה כמה בדיוק, אז הוא עושה מין כזה בלה! ואז הגוף שלו מתחיל להסתובב במהירות, פשוט כל הידיים שלו כזה והוא רץ לכאן. יש לך תקווה פוטנטי אם את רוצה. אני חושב שזה כולל תקווה פוטנטי. כן, וסליחה, הוא צריך לעשות ככה וככה. שנייה, תראה, אם הוא מת עכשיו אני די בטוח שהוא לא מצליח לפגוע ברגנר. לא? הוא לא ימות, נראה לי מכה אחת. והיא שכחה הכי יתרון. נראה לי לקוף 20. נגיד בקוף 20, זה 20, אז נוסיף את זה את ה-16 נזק. אוקיי. אני לא מוצאת פה את הקוביה. החלפתי זה בזה שמתחת לדייסטרי, מתחת לצ'אט. אה. או, נכון. למי שלא בטוח מה זה קוביות, אם מצביעים עליהם זה אומר. אוקיי, אז זה לא... זה רגיל. והוא עושה את הפלילינג קלוז שלו. לא! לא! אל תעשה את זה! הנה, עכשיו זה עובד כמו שצריך. Please roll dexterity saves. רגע, זה 26 לפגיעה? אם אתם נכשלים בדקסטריטי סייב. זה דקסטריטי סייב. רגע. דק סייב. כן, גם דסני. אוו, דאם. אוקיי, אתם מצליחים, וואו. אני לא רגיל להצליח בדקסטריטי סייב. כן, אתם מצליחים להתחמק מהמכות הזה, אני לא מבין למה זה לא עושה חצי נזק. אתה מדמיין את עצמך מהר יותר ממה שאתה באמת, אז זה עובד. כנראה. כן. I'm lighter here. אוקיי, אז זה היה תורו. והשני קצת מפולג יותר. האם הוא יכול לעשות את זה? כן, הוא יכול לעשות את זה. אז הוא רץ לכאן, ודסני יכול לעשות עליו, לא, היא לא יכולה להקיף בזה את הטק הפוטנטי שלה, והוא גם עושה פליילינג קלוז! או דק סייב? כן. דק סייב. אבל דיסי לא כזה גבוה. אבל רגנר נכשל. כן, טוב. 21. וזה תורו. אוקיי. אני אתקוף את הזה לידי. נתחיל עם שאדו בלייד. הוא חוטף אז את ה-25. זה שפה. כן, זה. לא, סליחה, הוא חוטף חצי מזה. אוקיי. לא, לא. הוא חוטף פעמיים, לא? השני חוטף, סליחה, השני גם חוטף אחד, איזה פעם אחת. הוא חוטף גם דסטיני. לא. רגע, שנייה. הארמור והגפס, מה הגדרה המדויקת? שמישהו שלח לי את זה לצ'אט. מי שפוגע בי במילי חוטף את ה-Temporary HP שהשגתי ממנו. עכשיו, בגלל שהשגתי ממנו 25, הוא חוטף 25, אבל זהו, זה נעלם. טכניקלי נוט המילי אטאק. זה מילי אטאק ספציפית. זה ספציפית למילי אטאקס. רגע, שנייה, אז בוא נ... למה, אתה יכול לזרוק את זה לצ'אט? אני אזרוק את זה, רגע. כן, לא בטוח אם זה מילי או שפשוט מישהו קרוב אליי. If a creature hits you with a melee attack while you have these hit points, takes cold damage. כן, אז כאילו זה דק סייב, אז אתה יכול להגיד שהוא לא חוטף. כן, טכניקלי נוט המלא אטאק. אוקיי, אז הוא לא חוטף את זה. אוקיי. שאלה לי אליך. למה... לחצתי על מינוס פי 2 HP. זה למה זה הוריד לי 24 טמפורי היט פוינט ולא 12 המתקפה שחטפתי. אוקיי. יופס. טוב. כן, תורך.
אוקיי, אז אני רוצה כבונוס אקשן להשתמש בשאדו בלייד, אז יהיה רק התקפה אחת עליו. אה, ביתרון. למה את מטילה אתכם שאדו בלייד? כי קודם עשו... אה, אני לא מטילה, אני מגלגלת שוב. כן, תוודאי שאת לא משתמשת בספלסלוט שאת עושה את זה. כן. אוקיי. כל פעם נוטלת את הספלסלוט. אז כן, זה... והוא... מתנדף באוויר. לא חבל, אני רציתי לתקוף אותך גם באקשן שלי. אז אני אתקוף את השייני. איפה הגיע ההיסט הזה? זה לא הגיע, אני... האפקט מבוטל, אני בודק... אני מסדר לי האפקט לאורה של דסטר. אוקיי. אני אעשה לו פיו פיו, אלדריץ' בלאסט. פיו פיו. שני בימים. את במילא עם מישהו, אז אתה גגילי לתקוף 20. אוי, נכון, אז ביטל לך את הקריטיקל, כי אם את עוקבת עם ריינג' וויפן ויש מישהו קרוב אלייך, אז זה דיסאדוונטג'. אני לא תחזיק קריטיקל, זה 15. גם אם את לא תוקפת את אוטו, כן. אם את במילא עם מישהו, עדיף לא להשתמש בריינג' וויפן, או להתרחק ממנו. מה זאת אומרת? ריינג' וויפן. כן, זה ריינג' ספל. ולא כולם לקחו את הקרוסבו אקספרט כמו אילם. אז אני אתרחק ממנה לפני זה. אוקיי, אז הוא... כיוון שיש לו ריאקשן. כן, just one little claw. It's... damn. וואו, זה מלא נזק. אוקיי, היא חוטפת 5 כל דמג'. וקונצנטריישן צ'ק. זה גלגל לי אוטומטית. כן. זה לא גלגל לי אוטומטית? לא, אני לא מראה לכם את זה. זה חדיסי. איפה הוא מנדל את הבונסוס? תביא לי כן. נראה שקולד משפיע עליו, גם אם לא הרבה. אצלח? יפ, פלדין. כן. אם אפשר לסמוך על פלדין עם משהו, זה עם סייבס. טוב, אז... רגע, איך קוראים לזה? לוק לא... האלדריץ' בלאסט. הוא ירה עליו כדור אחד. כן. כן? יופי. אז אני אעשה עליו את השני. כן, בוא. וואו, אחד דמג'. אחד פורס דמג'. נפלא. כן. הוא יזוז לכאן. ו... יסתכל על שיר ו... נו, תן לי טרגטינג, תן לי טרגטינג. ו... נגיד לה, שעשית זה לא נחמד. גם מה שעשית לא נחמד. How about you sit down and shut up? Good luck with that. זה עם קומפוננטס או בלי? זה גם בלי, הוא מטיל את זה אינט. היי, היי. אני צריכה להגיד לו jokes on you, already have feeble minds. אהה! אוווה. כן, זה לא טוב. You're feebled. יש פה אפקט של feeble mind? בוא נבדור. צריך להיות. אז 10 psychic damage ושיר goes slack jaw. טוב, זה לא השפיע על שיר. שנייה. ואז הוא... לא, זה היה ספל קאסטינג שלו. אז זהו בינתיים, כן, הוא יישאר שם. זה ירדוף אחרי אברוס. מה עשיתי? ואז הוא ירביץ לו פעם אחת עם המשות ויעשה פיר גייז. פיר. אוקיי.
מניאק. רגע. טוב, שנייה, אני אשחק. אוף, חבל שהוא זז. טוב. אפשר לא תזוז לי. אבל נראה לי שלפחות אני אטפל בהם. טוב. רגע, איפה זה? בוא נבדוק. זה עדיין פוגע. וכולם, בזה אני יכול לבחור את היצורים, זה לא חייב להיות זה, אז כל היצורים פה, הייתי גם אותו, אבל עכשיו שיר לא תמצא, אז היא לא תוכל להוציא אותו משם. אבל השאר, לפחות אני אחזיק אותם, אז... רגע, זה creatures of your choice, נכון? נכון, אז כל האויבים. אז כל השאר לא צריכים לגלגל. רציתי שהוא עדיין רוצה גלגול בשביל התוכנה. כן? אז תגלגלו משהו. Wisdom save it, תתעלמו מהתוצאה. בואו נראה. Succeeds, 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 melody fails, succeeds, Ragnar fails. אז practically no effect. כולם הצליחו. מה? לא הבנתי. כולם הצליחו. אבל רשום שאני פייל. אתה לא היית מטרה, זה פשוט פייל לי. מזל. גרייט. טוב, אני אלך לפה. טוב, אני אלך ליד המדינה. ביי! אור אין יור פייס. 23. God damn you. אתה צריך 26 ומעלה. הטלת שיל? לא, עם הבלייטסונג שלו. לא, הוא פשוט רוקד. עם הבלייטסונג, אוקיי. אם אני מטיל שיל זה 31. יצא לי לשחק בליידסינגר דרגה 20 באיזשהו פלייטסט, וואו, זה היה כיף. אין לך חיים, אבל אם פוגעים בך. כן. ממש בהצלחה לפגוע. כן, שיר עושה את הדבר היחיד שהיא יכולה באמת לעשות. היא קוראת לכלב שלה ודוקרת אותו עם אחר. היא פשוט צועקת can't communicate. תראה לי את הפיצ'ר? אני שנייה, אני בדיוק שולח אותה, יש פה 1000 פיצ'רים. הנה. You call forth a howling creature of darkness. מה דיימונד שחר? אני סתם מסתכל. שולח לצ'אט יהלום. אופס. Have a diamond. טוב, I don't see a problem with this. אז היא ממש צועקת כזה ככה. פשוט... מה עשיקה? לא אמור לו טוקן, לא? אין לו טוקן? כן, מה שהתבלגן עם טוקן שלו, רגע. Appearance. כן, הוא משתמש בביסט ואני קצת התקנתי את הביסט. הבנתי. בוא נראה. לא. הנה, עוד עכשיו ה-H באמת כאן. דייר, דייר. כן, וכאן עכשיו הכל ב-Web B בשביל לחסוך מקום. אז היא עושה, אז היא צועקת בכוח עד שנמו מופיע לידה. יפה, ודוקרת את הבחור. צריך להוסיף אותו לאינישטיב. רגע, Activate Combat State, אני יכול לעשות את זה? כן, אמור לעבוד. ותגלגל בשבילה. אחלה. יופי. ושיר פשוט דוקרת את הבחור. אישה לא יפגע. כן. All she can do. טוב, לא בטוח. יש לי... שיר נמצאת... רגע, סורי. אני עד עכשיו מסתכל לבדוק את הדבר הזה.
טוב, לא משנה. אני כרגע אלחם במי שמולי. בונוס אקשן, אני מזיז את הספירצ'ל וויפן שלי ותוקף. אז... do it. אוקיי. בום. זה לא קריטי, למה הוא עושה חושב שזה קריטי? מקבל מכה לראש, I don't know. זה... שנה היום 15 זה קריטי. זה פורס דאמג'. אני אוריד ממנו את השמונה שלא... לא מתקרה. גלגלתי רק אחד בקובי, אז זה גרוע. אבל כן, בונק him on the head. I will bonk him on the head, and I will toll the dead him. והוא פוער מולך פה מלא מלטעות. פיין, אני אנסה משהו אחר, וריינר פשוט שולף את הוורהאמר ומסיים את תורו. כן, זה כזה פינג דינג, try this one of the size. האם הפליילינג קלאוז מתחדש? לא. אז הוא יאלץ לעשות את זה. למען האמת? אתם במקום מצוין שניכם. אוי לא, אברוס! Don't line! בונק. וואל. קסם? או שזה יכולת? זה קסם או יכולת? זה... שאלה טובה. כאילו יש איזה קומפוננט מטריאל או... לא. הנה התקסתי. אוקיי. אז זה wisdom save. זה 20 טבעי אמיתי. אוקיי, אז פיר לא עובד עליכם. באסה. נופ. You think you can scare me? אני אהיה את הקונסטרייטינג כי הוא לא באמת קונסטרייטינג. מישהו העיף ל-Living Nightmare את הריכוז כי פתאום נעלם הגלוב? לא יודע, אולי הטמפלייט נגמר, אבל... לא, אף אחד לא יפה את הריכוז. But it's still there. Believe it. הנה, 10 פיט. צריך להטיל על שיר גרייטר. כן. דיימונד אסי, אתה מבזבז בחלום. אם אתה מבזבז אותו גם בפתיר. אנחנו נגלה את זה. אנחנו נגלה עכשיו. I guess. עם מה? עם אבקת יהלומים שאתה מבזבז בחלום, מתבזבזת גם בעולם האמיתי. נראה לי שלא, אז תטיל חופשי. אתה אקשנס בייטס בעיקרון. טיפק טקטיק. טיפק טקטיקס! זה פוגע. Living Nightmare succeeds on the saving throw. חטף את כל האפס נזק. כן, זה לא נראה כאילו זה משפיע עליו בכלל, זה... הוא נסה לשרוט אותו ואין שום סימן. האם הפליילינג קלוז שלך מתחדש? כן. אז הוא ירוץ לכאן. נה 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 ועשה פליילינג קלוז על רגנר ואברוס. מה זה גלגולי הנזק האלה? איזה קופיות זה בכלל? ממש. 3D12. אז גלגולים ממש קטנים. היי, אבל זה... הייתי צריך לשפר את הדקסטריטי ולא את הכוח. זה סייב שאם אתה... If you save, אתה לא חטף נזק. אם שמתם לב, הוספתי גם קצת שירים מהפסקול של הורייזון זירו דאון. בוא נתחיל עם שני פיו פיו עליו. שני פיו פיו, לא אחד. יש לך שלושה, לא? לא. מה זאת אומרת, הדמות מעל רמה 10. אני לא משמש וורלוק. נכון. זה לא משנה. זה הרמה של הדמות. כן. זה הרמה של הדמות. אוקיי. גם זה לא קריטי, I'm sorry.
לא קריטים? לא, כי זה פלוס 11 31 בשביל להיות קריטי. מה הקריטים של דסטיני? אני לא מבין מה הולך שם. אבל יש לך עוד אחד, לא? זרקתי את שלושתם. כן, זה השלושתם. אני אלך לכאן, ועכשיו בונוס אקשן שאדו בלייד. רגע, שאדו בלייד זה לא רק אקשן טו קאסט? בונוס אקשן. זה בונוס אקשן ואתה פשוט יכול לתקוף עם זה לדקה. כן, אז התקפה היא עם אקשן. כן. התקפה עם אקשן? כן. כן. את מזמנת את הלהב כבונוס אקשן. אז אני לא עושה כלום ואני גם נשארת במקום. לא משנה, אני אזוז. למרות שכדאי שבאמת נעשה לך איזה אקשן שמייצג את ה... שאדו בלייד, שיהיה יותר נוח. תדעו, and that's it. אז מה הוא יעשה? הוא אוהב את המולטי-אטאק שלו, אבל במקום זה הוא יעשה את זה. קונסטיטושן סייב. זה קונסטיטושן סייב לכל מי שבא... תתעלמו מהנזק. רק זה קונסטיטושן סייב לכל מי שבאזור. רגע, הגלוב לא עושה אקסלודד לכל מי שבפנים מלחשים, או שזה רק מלחשים שהוטלו בחוץ? רק מבחוץ. לא, יש הבדל בין סינגל טארגט למול... טוב, כל מקרה שיר חסינה, אבל... וואו. לזרוק בכל מקרה. שיר הצליחה. שיר ואברוס עם יון לפויזן. לא, אמרתי תתעלמו מהנזק. אמרתי תתעלמו מהנזק. אבל... דסטיני ורגנר, מזלנו אברוס בדיוק מחוץ לזה. האמת אני לא יודע אם הייתי אמור לזרוק כי זה כתוב אוטומטי אם נכשלתי או לא. רן לך רגולר. אתה לא מטיל ביתרון? קונסייב? לא, זה נגד פויזן. לא, אמרתי, תתעלמו מהנזק, זה לא פויזן. תתעלם, זה לא פויזן. דסטיני ורגנר, תורידו את המקס היט פוינטס ב-9. טוב, מתחיל להיות מעצבן זה. שוב, אם המקס היט פוינטס שלכם לא... כרגע יותר גבוה מההיט פוינט שיש לכם, אז זה לא עושה לכם נזק היט פוינט, אבל המקס היט פוינט יורד ב-9. איך זה עושה אינטראקציה עם טמפורי HP? או שזה לא? זה לא, פשוט מוריד את המקס רגילר HP. אני רואה שהוא לא קולט מינוס 9. מה? לא, כי הוא פשוט תוריד את ה... לא, זה בסדר, הוא קולט את זה. יש לך 23, מינוס 9. הוא שם את זה על הטוקן שלך את המספר, אם תשים את האחר על הטוקן תראה מספרים חדשים. כן. וזה מה שהוא עושה בתורו. זה... יראה שאברוס מעצבן, אז הוא ילך אל רגנר ויעשה עליו... המבחן לחשים הזה די מאפן, חייב שאני חושב על זה. אז הוא מרביץ לו פעם אחת עם המטה ופיר גייז. פיר גייז. Wisdom save. כן. אברוס, עשה משהו יעיל. לא, זה יקרה. פשוט אולי אעשה שאדו בלייד וזהו. פאקינג ווקינג. דו-ווי. אני אעשה שאדו בלייד. אני מניח שעדיף כבר לעשות משהו עם קצת יותר נזק. איפה זה? איפה שאדו בלייד? נראו. כן. שתיים. אחלה, שאדו בלייד. אני אתקוף אותו. שאדו בלייד רמה 2. 18. אבל אני רוצה על אחד מהם. נכון, זה עם אלט, נכון?
פשוט רגעי עוד כבשרים. אם יצא לך 20 טבעי, אז נוסיף קריטיקל דאמג'. סבבה, כן, אם לא, אני פשוט רוצה לעשות גם זה, בומינג בלייד. אוקיי. זה לא. תעשה בומינג בלייד. אין לך אבן, אז... זה בומי בייט, שזה 2d8. למה יש לך פלוס 1? אני לא יודע, לא משנה. לא רלוונטי. אז עוד... נייס! נייס. וואו. זה, אמרנו, Thunder Damage. מקס דמג'. אין לו שום דבר מסוים נגד Thunder Damage. תלמד. טוב, ועוד שם בבלי דפק. 14 מחטיא. גרגל כבשרים. אך, כן. אתה צריך לגלגל יותר מזה, אז כן, זה פוגע. 11 נזק נעשה לו. אין לך אבן, אקור עשיר משהו? לא. אה, מי צריך אבן אקור עשיר? לא לקחתי אבן אקור עשיר. וזה סוף. שיר, לא שור. שיר תעשה מה שהיא... שיר תעשה את כל מה שהיא יודעת לעשות, תמשיך לצעוק עליו בכוח, ו... טוב. You're doing great, שיר! תיזהרו, היא תהפוך לסופר סיין 3! תוקרת אותו עוד פעם עם החרב שלה, וזהו. שנייה. שיר עם החרב שלה, פוגעת, ועושה 9 סלאשינג דמג'. אני אעביר את אורי. כי לשיר יש מתקפה אחת. אוי, אני רואה שהם כולם התחילו להקיף אותי, אז אני חושב ש... כן, והוא כזה, את משספת אותו, והוא כזה, מה זה היה לכל הרוחות? ושיר עונה לו ב... של כעס, לא של פחד, של כעס. אוקיי, do not roll damage for this. I shall not. Bonus action. אני חושב שזה אולי ימות, אז... אני לא יודע אם כדאי להקות אותו, טוב, בוא נקה אותו בכל מקרה. אני... כן, אני אתן בו איזשהו מכה עם הספירט גרדיאן, עם הספירט של וויפן. בום! תלף עוד מכה על הראש, עם הפטיש הענקי שמרחף. אוקיי. ואני אסיים את אורי. היצור הזה מחדש את הפליילינג קלוז, אבל לפני זה הוא מגלגל וויזדום סייב. וויזדום סייב, סליחה, זה 19. אז הוא חוטף חצי מ-13, שזה 6. שזה 6, אוקיי, אז מינוס 6. יש לך מתקפה מוכנת, שחר. מה? אין לך מתקפה מוכנת? אמור להיות לך. האקשנס שלך? מה זאת אומרת מתקפה מוכנת? בשביל זה. בשביל בדיוק מה שעשית עכשיו. אני אבדוק את זה, אני מאמין שזה נמחק לי, אבל... שבע באדוונטג', וואו. רגע, הוא זרק וויזדום סייב? זה שתקף? מה? לא, זה הכלב של שיר שתקף את הליבינג נייטמר עכשיו. כן, אני מראה שהתור עכשיו של ה... ה-14? 14, אני מאמין שזה נכשל. כן, 14 זה נכשל, הוא חוטף. 17 או 19 או משהו כזה. כן, 14 נכשל, הוא חוטף 18. אז רדיאן, נכון? אז כן, הוא חוטף את זה. רדיאן דמג', בזמן שהנשקים פשוט הופכים אותו למטחנת בשר. לא יש פליילינג קלוז? לא. אני חושב שהוא יזהה את הבעיה שלו ולכן יעשה
את זה ו... פוף! טוב. האם זה נכלל במולטי אטאק שלו? לא. אז הוא לא עושה כלום. אני לא אוהבת את זה שוב. אנחנו מורידים את הקטן. מישהו בא לבקר את דסטיני פשוט. רוח, לא לברוח. חסדי אותו, מה זאת אומרת? את פלדינית. אני רוצה להתקרב לחברי קבוצתי כדי לתת להם בונוס, כי צריך סייבים, מסתבר הרבה. אנחנו בסדר. Do your thing. הם יבואו אלייך. כן, תישארי היום בחזית, הכל בסדר. תישארי ממש קרוב לאויבים. אם את רוצה, את יכולה לעזור לשיר שלא יכולה לבקש עזרה ולהתקרב אליה. תכף נצא לצריך להתקרב. אוקיי, אחד פגע. את רוצה להוסיף גרינפליים? הוא עמיד לזה, אז הוא חוטף 2. נהדר. במתקפה הבאה תלחצי אלט כשאת תוקפת. אני לוחצת אלט כשאני תוקפת. אני רואה ששוב יש בעיות עם האדוונטג'. אני רואה שיש לי חלוניות לפני שזה מגלגל את הנזק הזה, הוא מתעלם מהאלט. זה פותח לחלונית שהוא שואל אותך? כן, של קונסום טלסלוט כאלה. לא, זה לא קשור. אני לוחצת אלט. אנחנו נסדר לך אקשן נורמלי ואנחנו נטפל בזה. עשית לו עוד 19 דמג'. אוו. חמור. איך שהוא עדיין חי? די. רוצה גם לזוז או שאת ברת התור שלך? לא, נשאר שם. רוצה לי לברר משהו לגבי הטווח שלו. לא, הטווח שלו לא מדהים. בתחילת תורו, ההילה קטנה שהוא יצר סביבו, אז רגנר ודסטיני קונסטיטושן סייבס. זה אמור להיות רק מי שנכשל, שבגלל זה אתה לא מבקש משיר? כן, גם שיר, סליחה. ה-DC הוא 16, אז... נימו נכשל. דסטיני מצליחה, ו... שיר מצליחה, אז... כל השאר מורידים את המקסימום היט פוינטס ב-9. למה אני חושב שאתה עושה את זה נזק רגיל, כי אף אחד לא הולך לרפא אותו פה, ערן? אוקיי. הכל בסדר. לא, זה עדיף שיורד נראה לי. כי את זה אפשר לתקן. כחלק מהתור שלו, הוא נראה כאילו הוא, תוך כדי כל מה שהוא עושה הוא מחייך אל שיר כזה בסגנון של, אני לא חושב שהוא יגיד את זה, אבל בסגנון של Now watch how your friends die. והוא ירטש את נימו פעמיים. אוקיי, אז אולי רק פעם אחת. 95 זה היה קריטי, זה היה קריטי. ערן, 95 דמג' וקריטי! וואו, מסכן נמו. הוא יזוז לכאן ויעשה את זה גם לדסטיני ויחתי. טוב, לפחות זה היה רק נגד הקרן. ו... לא בקריטי. איזה לחש היה ספירט גרדיאנס? רמה 3. איזה גול. רגע, הוא עושה דיספל? כן. אני רואה אותו? Requiring no material components and using charisma as a spellcasting ability. אף אחד מהם לא משתמש בזה. עבור זה עולם החלום. יש לנו משניים שעקרונית יכולים לעשות קאונטר ספל, אבל שום דבר שהוא עושה זה לא ובשביל לסיים את הקטע הוא עושה ככה. צ'יפ. הוא משאיר את שיר בגלובל אינבולנביליטי. כן. אתה יכול דרך הכל למחוק את הטוקן של נימו.
נעלם כשהוא יורד לאפס. מכת אור שמחטיאה ו... טוב, אברוס. אוקיי, אברוס יסתכל עליו ויגיד, אוקיי, הבנתי. אין בעיה, ובוא נדבר. מה אתה רוצה לדבר? Ooh, he failed the concentration check. Nice. ומה הוא היה מרוכז בבועה? כן, בגלובה ונדע. דרך אגב, עוד 8 lightning damage. 8 מה? Lightning damage. Lightning damage. זה לא בטנדר, דרומינג בלייד? כן. Thunder damage. זה מאוד דומה. כן. רגע, אז עשית לו מכה אחת... 26? הרבה. רגע, עשית לו psychic damage. כן. כן, זה עשה כתוב פה apply 38. It is very effective. It is very effective. Nice. אוקיי, אז זה טנדר באמת, וההתקפה השנייה, אותו דבר. נהדר. דסטיני! את ממש טובה נגדו. תראי לו מה זה. אוקיי. עם השאדו בלייד שלך. טוב, ואני אשתמש בבונוס אקשן שלי בשביל לצאת מהדבר הזה. בשיגור. It's fun. רגע. שיגור? כן, שיגור. כן. Blessing of the Raven Queen. מה? Blessing of the Raven Queen. לא, מה, למה? תעתיק את השלו בלייד לבל 2 מהדף של אברוס לדף של דסטיני. נה. ואז היא תוכל להשתמש במתקפה הזו וזה יפעל כראוי כנראה. טוב, אני לא... איך אני מפעיל את זה? איפה זה? אני לא רואה את זה. הנה, Blessing of the Raven Queen. זה לא נמצא לו באק. אלון, איפה נמצא לך? לא, יש! כבר עשינו את זה! עשינו את זה כבר. הטלת עליו Blessing of the Raven Queen, הבאת לא רזיסטנס. אלון, מה עשית? אלון? אלון, אתה בוגר בנו, זה השלב שבו אברוס חובר לצד האפל שידענו בכל הזמן שיקרה. כן, אלא יש לך שני אקשנס שנקראים Shadow Blade Level 2 ו-Shadow Blade Level 3, יש נשיבה הם אחרי שמטיל את הלחש. Resistance to all damage. איפה אתה רוצה שהוא יופיע? איפה שאני מופיע. זה על עצמי, קטמד עם הדבר הזה. מה אתה עושה? למה זה? אוקיי. בטעות הטיל את זה עליו. כן, בטעות הטלתי את זה עליו. בטעות. אוקיי, לא משנה. עשית את זה, לאן אתה רוצה להגיע? ליד שיר. ליד שיר, זה 30 פיט. 30 פיט, אז סתם. כן. אוקיי. זהו, למען האמת, איך שאני מדמיין את אברוס, איך שהוא אולי רואה את עצמו, זה שכשמסתכלים עליו, זה נראה כאילו יש לו סטנסל ממש, יש לו מין כזה אאוטליין ממש ממש דק, אבל כשמסתכלים עליו לעומק רואים שזה פשוט שערה של עורבים, אבל לא משנה מה, מאיזה כיוון מסתכלים עליו, זה תמיד נראה ככה. אלון, אני מזכיר לך שאם אתה רוצה, שיר סוגלת לעשות מה שאומרים לה ולעקוב אחריך. אתה מסמן לה תישאר מידה. אז שיר רצה ועושה צ'ארג' לבחור. לא, שיר. רגע. שיר רצה ונעצרת כזה ליד אברוס שהוא עוצר אותה. לא, חכי רגע. את לא יעילה כרגע, את לא יכולה לעשות קסמים.
אבל יש לך קרוסבו, את יכולה להשתמש בקרוסבו. נכון, אז שיר רצה עם החרב של הקדימה, ואז אמרוס עוצר אותה ומצביע לה על ההנד קרוסבו. יש לה קרוסבו פלוס אחד, אבל לא? או אין לה? הנד קרוסבו רגיל לחלוטין. למה לא קנינו לה קרוסבו פלוס אחד? רגע, אני רושם לעצמנו. רגע, תן לי לראות שזה מוגדר כראוי בדיטיילס. מה כתוב פה? כן, יופי. וזה סימנתי את זה equipped. והיא יורה עליו שני חצים מהאנד קרוסבו שלה. רגע, איך אפס? איך אפס? למה זה ישתמש ב... זה אמור להשתמש, זה לא אמור לי, זה אפילו לא מוגדר בתור רק להשתמש בקריזמה, מה? I don't know. זה אמור להיות על דקסטריטי, שזה אומר במקום מינוס 5 פלוס 4, זה פלוס 9, 8 פלוס 9, 17, האם 17 פוגע? 17... לא. לא, יופי. שיר פספסה עם האקשן והבונוס האקשן שלה. אוקיי, זה חזק. שיר תסיים את תורה. אוקיי, רגנר ילך לכאן. זה יכול לתקוף אותי בתקף האופורטונטי, אבל אתה לא חייב. כן, בטח. קלו. נו. אני מוציא פאוץ' עם אבקה של יהלומים. אני פשוט מעיף על שיר פוף, ואני שם עליה יד, ואני אומר בעזרתו של מורדין, תבונתך תחזור אלייך שיר. ו-NI של קאסט גרייטר רסטוריישון. רגע, זה גרייטר או לסר? גרייטר. שיט, רגע, שנייה, כמה זה עולה לי? 100 גולד עם דיימונד דאסט. זה המאה, זה מה שחשבתי. אוקיי, סבב, זה מה שחשבתי. אך, כולם אוהבים לבזבז לי את הקסמים רמה 5. נראה מה קורה. No longer feeble minded. No longer. You shall no longer be feeble-minded, שיר. אז רגנר רץ לכיוון שיר בזמן שהנייטמר הזה כזה ננסה לצרות אותו ומחטיא, והוא רואה את הגמד הכהן שולף את הפאוץ' ורואים את האבקה מנצצת בפנים וכזה, והיצור מאחוריך אומר לא, לא! ועכשיו אני בונוס אקשן, אני אביא את הספיישל וויפן של לכאן, and I will smack it smack, כפי שנאמר. אז בבקשה, קבל את זה. Yeah, that was a smack. לא, זה 19. זה לא קריטי. דמת, הם תמיד עובדים עליי. אבל עשית הרבה נזק. אוקיי, עדיין, לא רע. טוב, אז אני מניח שזה מקום טוב לסיים בו. האם לך יש פליילינג קלוז? לא. אז... אולטי אטאק! על דסטיני! סלאש סלאש! דסטיני לא! AC! It is too high! יופ. It's over 9000! It's over 19. לתקוף אותו, לא לתקוף אותו. אז אני הולכת משם. רוצה לתקוף? כן, הוא ינסה להרפיס לך עם הקלוע שלו. הפעם הוא פוגע. אאו. קונצ'ק. גם. קונצנטריישן. פיין. שאטו בלייד איז אינטקט. אוקיי. אור איז איט? איט איז. איט איז. שאטו בלייד. אור איז איט? איט איז. פיין. אי מיסט. רגע, זה צריך להיות ביתרון. אז גגילי לתקוף 20. מה הקטע של היתרון? אם תקיפה עם Shadow Blade יש לה יתרון בדים לייט ומטה. 24 יפקע. אז
Ow. And I want לא, to smile. עשית, עשית דאבל אפליי, כי זה עושה אפליי אוטומטית לנזק. אה, אופס. אוקיי, אז ככה. I want to smite level 3. יאללה. יאללה. אז יאללה. 4 קוף 8. לא, level 3 זה 4? כן. זה מתחיל מ-2 ולבל 1. כן, זה, זה הדרגה פלוס 1. קוף 8. פינד או משהו בסגנון שחוטף יותר? האם הוא פינד או משהו בסגנון שחוטף יותר? נראה לי גם מנג. תקריא לי בדיוק מה כתוב. כתוב שפינד ואנדדס. מה בדיוק כתוב על Divine Smite? פינד ואנדדס. כן, אנדד או פינד. 1d8 against undead or fiends. אז מה שאני רוצה זה שתשרפי level 3 spell slot ותגלגלי 5d8. ייי! נייס. 23 radiant damage. יופ. How do you want to do this? שהיא תהיה כזה מוקפת באורות אורות הקוטב כאלה, כמו שמקיפים את דסטיני כשהיא עושה נזק אור. טוב, זה רדיאנט, עזור. אז אתם רואים את דסטיני שולפת מניפת החרב חושך שלה, ופתאום פשוט זרמי צבע יוצאים ממנה לכיוון החרב, עוטפים אותה, ובשובל של צבע היא פשוט תופסת את היצור הזה, חותך אותו הבטן, זה נתקע, והוא כזה מסתכל על למטה, מסתכל עליה בבעתה, ופשוט כזה, והיא מתחילה להרים את זה, הוא מנסה להחזיק לה את היד, ו... את רוצה להגיד משהו? לא. הוא מסתכל על דסטיני, הוא מסתכל על דסטיני, מסתכל על שיר, We are not done yet. והוא פשוט מתנדף בהבזק של צבע. תסגור את הקרב הזה. יס. וכי אלון ביקש, אנחנו נסיים עכשיו. אם מישהו רוצה להוסיף עוד משהו לפני שמסיימים. זה היה ממש כיף. שיט, שנייה, שנייה, שם שום מקוטעים לי, אני אתחבר מחדש. אוקיי. עכשיו, כן, מה? היה מאוד כיף. ממש כיף. יש. כן, היה נפלא. Yes. I had fun, ו- like the monster says, we're not done. אבל, שיר מקבלת another notch on her belt. זה לא נכון. עכשיו הקרב הבא, זהו, שיר עולה רמה. ואנחנו יכולים להמשיך לקומה 18. אוקיי, אז זהו. אכן היה מאוד כיף, תודה רבה ששיחקתם, למי שצפה או צופה, תודה רבה שצפיתם, ונתראה פעם הבאה. ביי. ביי.